חזק ברוך, מה זה? חזק ברוך כבודו, ערב טוב לכולם. זה נקרא שלא באים, אז כשיבוא מה יהיה? ברוך השם. טוב, אנחנו כבר בתוך חודש אלול. אתמול היה לנו סמינר בירושלים, בתוך עידן הקורונה, משהו מדהים. לא נפל מהסמינרים הקודמים. הרבה התחזקו, עשרות קיבלו על עצמם מצוות, שבת, תפילין, טהרת משפחה, צניעות, כל מיני דברים, ברוך השם. לא האמנתי כבר שאם יהיה סמינר, לא יהיה, בסוף היה, והיה מלא, והכל היה ברוך השם, כמו שצריך להיות. יש התחזקות מצד אחד, מצד שני יש ייאוש. המצב הכלכלי, המצב של העולם בכלל, ומה שקורה בארץ, הביא הרבה אנשים לצערנו הרב לייאוש. כל מיני בעלי תשובה שהם לא חזקים מנטלית. במקום עכשיו אדרבה להתחזק יותר, כי מבינים שהקדוש ברוך הוא כבר בתוך צירי לידה. אישה הרי לפני שהיא יולדת, היום האחרון של הלידה, הוא היום הכי כואב. 9 חודשים יחסית עובר על מי מנוחות. שמגיע היום האחרון, מתחיל הצירים, כמה שמתקרבים יותר לקראת הגאולה, שהתינוק יצא, ככה הכאבים מתגברים. אז שאלו פעם את החפץ חיים על העולם, אז הוא נתן משל. הוא אומר, היה כבר מלחמת עולם בזמנו וכו'. אז הוא אמר, עד עכשיו היה בעל הבית, בעל מכולת, והבעל המכולת הזה, כל פעם שבאו לקנות אצלו, תרשום, תרשום, אז הוא רושם בפנקס, תרשום, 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 רושם. פתאום הבעל הבית התחיל עכשיו להתקשר לכל האנשים, בואו לשלם את החוב. מה קרה? אתה אף פעם לא לחצת. שילמנו כשהיה. לא, לא, מהר לסור השבוע למכולת לשלם. עוד פעם, למה לא באתם? תבואו, לא, לא, תבואו, תבואו, אני סוגר לכם את זה, אתם לא תוכלו לקבל יותר מצרכים. אז אמרו לו לבעל הבית, מה קרה השתנית ככה? אמר, אני סוגר את העסק. עד עכשיו העסק עובד, אז תבואו, תשלמו. עכשיו אני סוגר את העסק. אני סוגר את העסק. אין לי זמן עכשיו, אמרנו, אני לא היה פה יותר לגבות חובות. אז עכשיו אני גובה הכל השבוע. זה המצב עכשיו. לפני הגאולה, הקדוש ברוך הוא גובה את החובות עכשיו. זעזע את העולם. רק חבל שיש הרבה אנשים שהחזיקו בחבל, הקדוש ברוך הוא מנענע עכשיו את החבל, הם לא מחזיקים, נופלים וטובעים. אז אדרבה, כל אחד שהוא כן חזק, צריך להיות כל ישראל ערבים זה לזה, לא להפקיר אף חבר בדרך. כמו בקרב, שיוצאים לקרב, לא משאירים אף חייל פצוע בשטח. אין כזה דבר. כל מי שרואים שיפסיק לבוא לדרשות, שיפסיק לבוא לשיעור היומי, שכבר הוא לא בא למניין, כל מיני, היצר הרע יש לו הרבה תירוצים. כן? אבל חייבים ממש למסור נפש על כל אחד. חבל מאוד. למה? פשוט מאוד. שהמלך אומר לחיילים שלו, אני רוצה שכולם יעמדו לכבודי, אני הולך עכשיו, עוד מעט אני אחזור. לא יודע בדיוק כמה זמן. 5, 10, 20, אבל אני אחזור על בטוח. אני רוצה למצוא את כל החיילים עומדים דום כשאני חוזר. מי שיושב, מעל בשליחות שלו. היו שם נגיד 1,000 חיילים, והמלך הלך, והחיילים אחרי אחד, אחרי רבע שעה התייאש. התיישב, אומר, מי יודע מתי הוא יבוא. אחרי עברו עוד כמה דקות, עוד אחד ישב. ככה כל שעה יושבים עוד כמה. יושבים, כבר עברו 23 שעות. כבר 900 ומשהו חיילים ישבו. אנחנו כבר, אתה יודע, זה כבר בודדים נשארו. עוד ישבו. בסוף נשארו איזה 3. כמה דקות לפני שהמלך נכנס, 2 התיישבו. והנה נכנס ואחד היה עומד, אומר לו, אתה תהיה המפקד של כל הצבא, יד ימיני.
מכל אלה שהתיישבו, מי הכי הרבה הורק את עצמו עכשיו? הרי 999 חיילים ישבו. מי הכי הרבה הורק את עצמו? הורק את עצמו. השניים האחרונים שישבו דקה לפני, אלה שישבו אתמול, טוב, לפחות לא נשבר לי אגב, 24 שעות עמדתי. אבל זה שעכשיו התיישב דקה לפני שהמלך נכנס, דינו כמו זה שהתיישב אתמול. אין הנחות. אז הוא הכי הרבה הורק את עצמו. לכן זה אתם הצעירים, אתם שבאים פה ללמוד, או החברים שלכם שהפסיקו לבוא, שלא באים, שכן באים, לא יודע, אבל לא באים בהתמדה כמו שהיה קודם. שתתחיל הגאולה, הם הכי הרבה אוכלו את הלב. הכי הרבה. יגידו, וואו, כבר למדתי, כבר שמעתי את האמת, כבר התחלתי להתקשר, ופתאום באה הקורונה הזאת, הכניסה אותי לייאוש, הפסדתי את הכל לא עלינו. חבל, רבותה, אין חוכמות פה. כתוב שהקדוש ברוך הוא, מצד אחד הוא רחמן, מצד אחד הוא עוזר, מצד שני כתוב, כל האומר, הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו מאב. אין כזה דבר ותרן. כל אחד מקבל מה שמגיע לו. אנחנו נכנסנו עכשיו לחודש אלול, ואם לא עכשיו ומתי? אם לא עכשיו, אדם לא יתעורר עכשיו בשבועיים הקרובים לפני ראש השנה, אז מתי יתעורר? שומעים? אז עכשיו אני אומר לכם, רבותיי, זה עת לעשות להשם עכשיו. ממש צריכים התעוררות רצינית מאוד. אם זה להתפלל יותר מוקדם, אם זה להקפיד יותר במצוות. הקורונה, הנזק הכי גדול שהיא עשתה, זה היסח הדעת מהתורה ומהאמת. כולם מתעסקים בטבע, בווירוס הארור הזה, במסכות, בכל הדברים האלה, אבל בדברים הבאמת חשובים כבר פחות מתעסקים. הראש של האנשים כל כך עסוק בדברים שוליים, עד כדי כך שהם כבר שכחו באמת שכל מה שקורה בסופו של דבר, זה לא הווירוס מחליט, וזה לא הטבע מחליט, אלא זה הקדוש ברוך הוא מחליט. כשברוך הוא מחליט, הווירוס הזה ייכנס באף של פלוני, ולא באף של זה שעמד לידו. אז עושים את ההשתדלות, מה שצריכים לעשות, גם כדי שלא יהיה חילול השם. בדבר הזה, למשל, אפילו אחד שכבר היה לו את זה, לכאורה הוא לא מקבל את זה שוב, הוא צריך ללכת עם מסכה ולסבול. למה? הוא יודע שהוא לא יקבל, הוא לא ידביק ולא ידבק. הוא לא ידבק ולא ידביק. אז למה בכל זאת צריך בחום הזה ללכת ולהיחנק למה? כאלה שירו אותו החילונים ברחוב, הם לא יודעים היה לו, לא היה לו, הם מבחינתם, הוא שם פס על כולם. לא אכפת לו שימותו בגללו. אז זה נקרא חילול השם. עכשיו, חילול השם זה לא קשור לאמת. חילול השם, להבדיל מדברים אחרים, זה מה שמתפרש בעיני הרואה. זה צריכים לדעת את זה. למשל, אני פעם הבאתי ראיה משאלה ששאלו את הרב אלישיב. שאלו את הרב אלישיב, מה יותר גרוע? אחד חיפש עבודה, נהג מסעית. הציעו לו להיות נהג מסעית של חזיר, בשר חזיר, בחברה של רוסים, או להיות נהג של עיתונים חילונים, של איזה עיתון חילוני. אז הוא אמר, מה יותר גרוע? אז אמר לו, הרבה יותר גרוע להסיע עיתון חילוני. זה אבי אבות הטומאה, כל העבירות שבתורה שם. אבל בעיני הציבור החילוני פה בארץ, הם לא מבינים שהעיתון הזה זה מכת מוות לנשמות. הם מבחינת החילונים, חזיר זה הדבר הכי גרוע שיש. גם הרבה מהם לא יעיזו לאכול חזיר. אז אם יראו אדם עם כיפה וזקן וציצית, מסיע, חזיר, מסעית עם תמונה של חזיר, אף על פי שהוא בכלל לא נוגע בזה, הוא רק נוהג במסעית, הם יגידו, זה דתי מזויף, הדתיים האלה מוכרים את אמא שלהם בשביל כסף. זה חילול השם. אבל אם יראו דתי מסיע עיתון מתואב, משוקץ, הם אפילו לא יבינו שמשהו פה לא בסדר. אז אין כאן חילול השם, זה דבר מצחיק. שדבר שרוצח את הנשמות, מבחינתם אין בעיה. דבר שהוא יחסית איסור קטן לעומת העיתון, זה מבחינתם סוף הדרך.
אתם רואים שחילול השם זה לפי המתבונן והטיפשות שלו. גם אם הוא טיפש ובור ועם הארץ, אבל הוא מבין שעכשיו הדתי עשה משהו נורא, אסור לעשות את זה לידו, למה? אל תיתן לו פתחון פה. אז אותו דבר פה, אפילו היה לך, אפילו יש לך אישור כמוני, אני יש לי אישור ממשרד הבריאות, פטור מבידוד, פטור מהכל. אבל כשאני הולך למקומות פומביים, נכנס וזה, אין ברירה, צריך לסבול. למה? שלא יהיה להם פתחון פה, כן? אם זה במטוס, בשדה תרופה. אז גם זה כולנו, בסדר, זה אין מה לעשות, זה נגזר עלינו הצרה הזאת. דרך אגב, אני רוצה שתדעו שהגזרה הזאת של הקורונה על עם ישראל, אני לא מדבר באומות העולם, זה סיפור אחר. פה בארץ, הגזרה של הקורונה היא לא גזרה על חיי אדם. היא גזרה על כל השאר הדברים, על כסף, על פרנסה, על מצב מנטלי, על אמונה, על משברים נפשיים, כן. זה ממוטט את הכל, אבל חיים זה לא פוגע. מה הראיה? תסתכלו, אנחנו עכשיו חודש אוגוסט למניינם. תבדקו כמה אנשים נפטרו, עכשיו נגמר חודש אוגוסט. חודש אוגוסט השנה, שנת 2020, חודש אוגוסט שעבר, שנה שעברה. חודש יולי שעבר וחודש יולי שנה שעברה. כל חודש וחודשו. תשבו את כל השמונה חודשים, שנת 2019, שנת 2020, ותראו שאף חודש לא היה עלייה בתמותה פה בארץ. כל החודשים היה אותו כמות של מתים ואפילו קצת פחות השנה. זאת אומרת, הגזרה מה היא? לא על חיי אדם. הסכנים שנפטרו כביכול מקורונה היו נפטרים בדרך אחרת, מזקנה או משפעת או מכל מיני בעיות אחרות. אבל הגזרה לא הייתה על חיי אדם. הגזרה הייתה והפקדתי עליכם בהלה. זאת הגזרה, פרשת בחוקותיי. אני אשפיל אתכם עד עפר, אני אראה לכם שאתם לא שווים גרוש, אני אראה לכם שהראש ממשלה שלכם לא יודע מימינו ומשמאלו, שכל אלה שיושבים בממשלה שלו הם שוטים גמורים, שמפקדי הצבא הם בכלל אין להם מושג מה לעשות, שכל הרופאים בעצמם לא יודעים מה זה, ולא יודעים מה לייעץ, ואני אראה לכם שיהיה בלגן גדול וכולם מבולבלים וכולם מתווכחים וכולם שונאים אחד את השני בגלל הווירוס הזה, ובסופו של דבר אף אדם בשר ודם לא יוכל להושיע בכלום. זו המטרה של הווירוס הזה, להראות לכל העולם שאף בן אדם בשר ודם לא שווה גרוש, מהפרופסור הכי גדול עד למפקד הכי גדול בצבא ולפוליטיקאי הכי מפורסם עם ההישגים הכי גדולים, כולם אבק ברוח. וזו הכנה לפני הסוף, שכולם יבינו אין עוד מלבדו. זה מה שהגמרא אומרת במסכת סוטה, הכנה לביאת משיח. מה אומרת הגמרא? כל הסימנים שיהיו בעולם, הם עכשיו כולם קראו כבר, והמסקנה, שורה תחתונה, ואין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים, תודה. והנה עכשיו מתחילים להבין, אין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים. זהו. היום יש כאן מישהו שכבר עדיין מסתפק אם אפשר לסמוך על הרופאים, אם אפשר לסמוך על ראש הממשלה או על אלה שעובדים בשבילו, אפילו על הרבנים אי אפשר לסמוך. ככה בורא עולם מראה לך שאפילו הרבנים לא יודעים כלום, וכולם מבולבלים, ואחד אומר תעשה ככה, ושני אומר תעשה הפוך, כי ככה השם רצה, עם כל הכבוד להם וכל הקדושה והכל, שלא יפתחו תקוות באף אדם בשר ודם, מהרב הפשוט ביותר עד לרב הגאון ביותר ולצדיק יסוד עולם. תפסיקו לסמוך על בשר ודם. תפסיקו לסמוך על רבנים חיים, תפסיקו לסמוך קל וחומר על רבנים שנפטרו, תפסיקו להיות עובדי אלילים, תפסיקו להפוך את היהדות לדת של אלילות, ללכת ולהשתחוות לכל מיני קברים של כל מיני צדיקים שנפטרו, זה לא רצון השם. אני רוצה שתהיו משועבדים אליי, אין לנו על מי לסמוך אלא על אבינו שבשמיים, לא על רב פלוני ולא על רב אלמוני. רבנים צריך ללמוד מהם תורה, צריך לקבל מהם מוסר, צריך לקבל מהם ייעוץ, זה כן,
אבל לסמוך שהוא יושיע אותך, זה כבר מתחיל לגבול בעבודה זרה. ויש פה בארץ עשרות אלפים כאלה, שהם עובדי אלילים בהצטלה של הדת. וכל הדת שלהם זה עבודת אליל מסוים. הוא יש לו אליל כזה, והוא יש לו אליל כזה. וזה אותו הם עובדים, כמו שאמר לי פעם איזה אחד, אני עושה מה שהרב שלי אומר לי, אפילו יגיד לי לאכול חזיר, אני אוכל בלי איסוס. זה הסכנה הגדולה, שהדת נהפכת לטמטום, שהדת נהפכת לעבודה זרה. צריכים לא לטעות, יש הבדל בין לכבד תלמידי חכמים, להעריך אותם, זה כבוד התורה, זה לא הוא, זה התורה שלו. וחלילה וחס, לא לבזות תלמידי חכמים, מי שמבזה תלמיד חכם אין רפואה למכתו, זה לא צחוק. אפילו אלף פעמים ביקשת ממנו מכילה ולא מחה, לא נמחל לך. אדם רגיל, שלוש פעמים מספיק. באת פעם, השפלת את עצמך, זרק אותך. פעם שנייה, זרק אותך. פעם שלישית, זרק אותך. עקשן, פרד, לא מוכן למחול, גאפתן. אבל אחרי שלוש פעמים, הנח להם לישראל. ניסיתי שלוש פעמים, העולם רואה שניסיתי, הבן אדם הזה עקשן, גאפתן, אין מה לעשות. אלא מה? נפטרת, עשית את שלך. אבל אם זה חכם, או אם נפלת בחכם עקשן, הלך עליך. אתה באת כבר 500 פעמים, זרק אותך. כל עוד אתה בא ובא ובא ולא מחל לך, ייתכן מאוד שבגללו אתה מפסיד את העולם הבא שלך. לכן צריך מאוד להיזהר, לא לבזות אף אחד, לא לדבר ולא לחלוק, עזוב אותך מזה. תדבר באופן כללי, מה האמת, מה שקר, זהו. אין לי שום עניין איתך. גם כשאתה נותן ביקורת, אתה נותן שיעור מוסר, זה באמת לא חשוב מי אמר ככה ועל מי אני חולק ועל מי אני מסכים, זה לא משנה השמות. צריכים להגיד את האמת ונגמר הסיפור. ואין לנו שום עניין, זה לא פוליטיקה עכשיו, מי יזכה בכתר. אנחנו לא בתחרות ספורט פה. אם המתאגרף הימני נצח, אז השמאלי מובס. אם השמאלי נצח, אז הימני מובס. זה לא עובד ככה בדת. כל אדם הוא רודף אחרי האמת. יגיד את דעתו התורנית, אם חלק על מישהו גדול, חלק. יגיד את דעתו, ומי שלא מסכים, יביא ראיות כנגד. אדם בר דעת ישמע את הראיות לשני הצדדים, ויחליט עם מי הוא הולך. יש לך מי לסמוך. חכם א' אמר ימין, חכם שמאל אמר, חכם ב' אמר שמאל, הלכת עם אחד מהם, חבר שלך הלך עם השני, אתה והחבר שלך זה דבר והיפוכו, אין לך מה לפחד. עשית כמו גדול בתורה, ככה כתוב בפרשת שופטים, לפני שבוע קראנו את זה בפרשה, ובאת אל הכהן ולדיין אשר יהיו בימים ההם, כן? ושאלת ודרשת מהם, כל אשר יאמרו לך, תשמע בקולם. אף על פי שהם לא מתקרבים לחכמים שהיו פעם, אף רב היום בדורן לא מתקרב לרמב״ם, זה ברור, כן? אם היה היום רמב״ם והיו באים 10,000 ראשי ישיבות נגדו, למי היינו שומעים? מילה של הרמב״ם מבטלת את כל 10,000 האלה בהינף יד. ומי שחושב אחרת הוא שוטה ובור ועם הארץ. מי שיבוא וידבר על חכם בדורנו באותה נשימה עם הרמב״ם, סימן שמשהו אצלו בראש ישתבש. כי יבואו 10,000 חכמים לבעל והרמב״ם מכריע את כולם. זה למה הדבר דומה? אני אסביר לכם למה הדבר דומה. אני אתן לכם ראייה נפלאה מעולם הרפואה. יש לך 10,000 רופאים בקופת חולים. כל אחד מהם כבודו במקומו מונח. למד רפואה, היה הרבה שנים באוניברסיטה, השקיע זה 10 שנים לימודים לפחות, ונהיה רופא בקופת חולים. אבל הוא לא מומחה, הוא רופא רגיל, רופא משפחה כללי. עכשיו יש לדוגמה אדם, יש לו סיג'רס במוח. איך אומרים סיג'רס בעברית? פתאום הוא מתעלף, פתאום נופל. לא יודע, משהו אצלו במוח, כמו קצר חשמלי, אני מכיר כאלה אנשים, פתאום הם מפרקסים, יוצא להם קצף מהפה. פילפסיה זה סוג של סיג'ר, אני מדבר על כל הסוגים, טוב, לא משנה. קצר? קצר, בסדר, קצר במוח, משהו פתאום קורה להם, יש כאלה לוקחים כדורים כדי למנוע את זה, אבל פתאום בן אדם מתחיל לראות ומתהפך לו העיניים, ממש פחד מוות זה. אז עכשיו תבוא לרופא משפחה, מה הוא מבין? מה הוא יודע מה להגיד? הוא יצטרך להפנות אותך למומחה של מוח וכו'. עכשיו אם יבואו 10,000 רופאים רגילים ויגידו
צריך לעשות ניתוח, לפתוח את המוח ולעשות. ויבוא איזה רופא אחד בעל שם עולמי במוח, איזה יפני, לא יודע מי, והוא אומר אסור לעשות ניתוח. ניתוח אתה תהיה משותק. עדיף שתסבול ככה כל החיים מדי פעם עם התקפות, ועזוב את זה בשקט. עכשיו, 10,000 רופאים המליצו בעד ניתוח. והוא אמר אסור. למי נשמע? לאחד הזה. למה? אבל יש 10,000 כנגדו. אלא כל אחד מתוך 10,000 יש לו 70% ידע. אין לו את כל הידע. אז עם 70% ידע, כולם הגיעו למסקנה מוטעת. וההוא יש לו 100% ידע. יש לו את כל התמונה. הם אין להם את כל התמונה. לכן לפי הרוב, מה שנראה להם, כדאי לעשות ניתוח. אבל הוא שיש לו את כל הידע ויודע מה ההשלכות של הניתוח במקרה כזה, הוא אומר, אסור לעשות ניתוח, תישאר עם הבעיה עד יום מותך. לפחות תחיה. אז למי נשמע? לאותו אחד שיש לו את כל התמונה. אותו דבר בדור שלנו. יש איזה חכם גדול שיש לו את כל התמונה, ויש הרבה חכמים שיש להם 3/4 תמונה. אפילו הצטרפו אלפים מהם, אין להם את כל התמונה, לאף אחד מהם. זה ככה שזה לא משנה אם יבוא אחד, או 100, או 1,000, או 10,000, או 50,000. זה כבר לא משנה. כולם יש להם תמונה חלקית. והנה הרב אלישיב, הוא יש לו את כל התמונה, כי בכל השעס, כל הפוסקים, כל השיטות, כל הדעות, אז אחד כזה יכול לעצום את העיניים 5 דקות, להריץ את כל השעס, כל הפוסקים, הכל אצלו מונח, ולתת פסק במקום. ואף אחד משאר החכמים לא יכול לעשות כזה דבר. לכן כל מה שהוא יכתוב זה בגדר המלצה. אבל אתה תבוא לחכם גדול, החכם יפסוק לך סופית. מה אתה עושה שיש לך שני חכמים גדולי עולם? הרב עובדיה והרב אלישיב, והם דנים באיזו סוגיה וחולקים זה על זה. כל אחד ילך אחרי רבו. אשכנזי שהולך אחרי הרב אלישיב, ילך אחריו. ספרדי שהרב עובדיה זה הרב העיקרי שלו, ילך אחריו. ספרדי שהרב בן ציון אבא שאול זה הרב שלו, ילך אחריו. ויש לך על מי לסמוך, אתה מגיע לשמיים, לא יגידו לך למה עשית נגד הרב ההוא. כי תוכל להגיד, עשיתי כמו הרב הזה. אבל אנחנו לא יכולים להכניס את הראש שלנו ואת האף שלנו בין גדולי עולם. לכן אני אומר, זה מה שאני אומר, לכבד חכמים, עשה לך רב, צא מהספק, ללכת אחריהם באש ובמים, הכל טוב ויפה. עד שעוברים את גבול הטעם הטוב. שהופכים אותו לאלוה, פה מתחילה הבעיה. מצדיק מכבד חכמים, הפכת לעובד אלילים, כמו הנוצרים שזוגדים ליושקה. מה אתם חושבים, יושקה היה פחות חכם מהרבנים של היום? הוא למד בישיבה של רב יהושע בן פרחיה. אנחנו, אף אחד מאיתנו לא היה מתקבל לשם, גם אם היינו לומדים 70 שנה רצוף. הוא היה בישיבה של תנה. אז מה חשבת, הוא פרייר? הוא למד אצל תנה בישיבה. זה שהיה לו תאוות נשים שהפילה אותו ודרדרה אותו, זה יכול לקרוא גם לחכמים היום. אין אפוטרופוס לעריות. הוא התחיל להסתכל על הבחורות, ומפה הדרך לרחוב הייתה קצרה מאוד. גם היום זה ככה. יכול להיות בחור בן 16-17, לומד, כבר גימד גמר שעס, פתאום התבגר, התחילו לתת לו מחמאות קצת על היופי שלו, על הגובה שלו, על אני יודע מה, התחיל ככה לסלסל בסערותיו, ומכאן והלאה אנשים איתו את ליבו. למי זה קרה? לגדולי עולם, ליוסף הצדיק, לסלסל בסערותיו, מיד הקדוש ברוך הוא שלח לו את אשת פוטיפר, הפילה אותו בפח. למה בא לו אשת פוטיפר? הרי זה ניסיון שאי אפשר לעמוד בו. אישה הכי יפה בעולם, גם עשירה, גם לבושה יפה, גם סמים, ובחור בן 17, ומפתה אותו ומחליפה לו בגדים ומתחננת אליו. אפשר לעמוד בכזה ניסיון? 1 ב-100,000 עומד אולי בניסיון כזה. בודדים. אז למה כשבחור הוא שלח לו כזה ניסיון? כיוון שהוא התחיל לצלצל בשערותיו, מה שנקרא בימינו שם ג'ל בשיער, ועמד מול המראה כל יום חצי שעה. אתה מתחיל לשים לב לשטויות, אתה מתחיל ללכת אחרי כל מיני עניינים, בוא נראה אם אתה תוכל לעמוד בניסיון. אם לא היה עושה את זה, לא היה בא לו אשת פוטיפר. רשום במדרש רבה, בבראשית,
בראשית רבה שיוסף הצדיק, הוא זימן על עצמו את הניסיון הזה. הוא זימן על עצמו את הניסיון הזה. הוא בא לקדוש ברוך הוא כביכול בטענה, שהקדוש ברוך הוא ניסה את אברהם אבינו, ניסה את יצחק, ניסה את יעקב, הוא אמר לו... הוא רצה להיות גלגל רביעי במרכבה. הוא אמר לו, הם עמדו בניסיון ואתה לא עמדת בניסיון, ואז הוא הביא לו את הניסיון הזה. נכון, גם זה כתוב. אבל באופן כללי, תדע לך, מצווה גוררת מצווה ועבירה גוררת מצווה. עכשיו, עבירה זה לא ממש עבירה. מספיק שאתה מתחיל להתנהג לא בצורה נאותה, זה מיד מושך אליך אש. הבנת? לכן אדם צריך להישמר מדברים רעים. ישמר מדבר רע, אם זה שמירת העיניים, כל הדברים האלה. כי מי שמתחיל להתפתות לעצת היצר, לעצת היצר, אז כבר השם ירחם, אז הפרשה שלנו דרך אגב היא דוגמה טובה מאוד. כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו השם אלוקיך בידיך, ושבית שביו. משהו פה לא מסתדר, בדקדוק. זו תורה של בורא עולם, כן? הוא היה יותר טוב ממורה לדקדוק. אז אם הקדוש ברוך הוא פעם מדבר בלשון יחיד ופעם בלשון רבים באותו משפט על אותו אחד, משהו פה צריכים להעמיק. איך מתחיל הפסוק? כי תצא למלחמה על אויביך בלשון רבים, יש לך אויבים, כן? ונתנו השם אלוקיך בידיך. איזה מהם הוא נתן? רק אחד מהם? ומה עם כל השאר? היה צריך להיות ונתנם השם אלוקיך בידיך. למה כתוב ונתנו? מסבירים חז"ל, על מי מדובר פה? על יצר הרע, יפה מאוד. יצר הרע יש לו 7 שמות. ללמדך שכל פעם הוא בא אליך בתחפושת אחרת. פעם נשים, פעם ליגת אלופות, פעם קורונה, פעם סליחות יותר מדי מוקדם, פנאטים. כל פעם הוא בא לך בתחפושת אחרת. הוא רואה איזה מהתחפושות שלו עובדות עליך. אם הוא בא ואומר, אל תלך לשיעור תורה, ואתה אחד שאוהב שיעורי תורה, התגברת עליו, ניסה פעמיים שלוש לשכנע אותך לא לבוא לשיעור, רואה שהוא אין לו אפשרות, בא לך מיד בדרך אחרת. פעם ככה ופעם ככה, עד שתופס אותך. ברגע שהוא תפס את החולשה שלך, הוא מתעלל בך נוקאוט על ימין ועל שמאל. ואתה רואה איך אתה כל פעם נופל ונופל ונופל, אם זה גאווה, אם זה כעס, מידות רעות. אז הוא בא בכל מיני תחפושות. לכן כתוב, אויביך. הוא יכול להיות הרבה אויבים, אותו אחד. ונתנו השם, מה זה עכשיו בלשון יחיד? בידיך, ושבית שביו. אתם יודעים, כתוב בעבד עברי, 6 שנים יעבוד, ובשביעי יצא לחופשי. יש כאן רמז לפי הקבלה, שאם אדם רוצה להתגבר על היצר הרע, לבטל אותו, להוריד אותו עד למינימום האפשרי, שלא יהיה לו שום השפעה עליו כמעט, צריך 6 שנים של עבודה יסודית, יום יום, שעה שעה, דקה דקה, שנייה שנייה. שזה מאוד מאוד קשה, צריך כוחות הנפש לזה. 6 שנים לעבוד על הגאווה ועל הכעס ועל הקנאה ועל העצלות ועל כל, ועל הקמצנות ועל צרות עין, אבל עבודה אינטנסיבית לשחוק אותו יום ולילה. להתגבר, להתנזר ממאכלים, מכל מיני מותרות, מתענוגות העולם הזה. 6 שנים תהיה עבד בכל הכוח. עבד אין לו רצונות משל עצמו, משעובד לבורא עולם. אין לי אני שום מהוויה, אני לא רוצה פה ולא רוצה הכל מה שהשם רוצה, אני עובד בשבילו, זהו. ובשביעי, אם החזקת שש שנים מעמד, בשביעי יצא לחופשי, זהו, כבר אין לו כוח עליך. גברת, ביטלת אותו, נגמר. רואים כמה כאלה בדור שלנו, שלכאורה נראה שאין להם יצר הרע. הרב עדס, הרב קוק, אנשים בעלי כוחות, כוחות, אני מדבר לא כוחות פיזיים, כוחות הנפש. לחיות כאלה חיים, חיי נזירות, מתנזרים מהעולם הזה, מתנזרים מהשטויות של העולם, מהאבל הבלי, מאוכל, מתפילות שעות על גבי שעות כל יום. כל יום אצלם זה כמו יום כיפור שלנו. איך אנחנו כל היום כיפור בבית כנסת בוכים, צועקים, בוכים, צורכים לקדוש ברוך הוא, קראתי בכל לב.
אצלם זה כל יום ככה. שעות על גבי, הרב משה מלכה זצ"ל. שעות על גבי שעות, תפילות, בבחיות. אפילו בשבת היה בוכה, הבא אלינו לישיבה. כולם מתפללים תפילת שבת קצרה. הראש שיניים כבר בחמין. והוא נשאר עוד שעתיים אחרי כולם בבחיות. ושבת בוכה. עד כדי כך שזה אחד אמר, זה לא בסדר. למה? הוא מכניס אותנו לדיכאון בשבת, אסור בשבת להיות בדיכאון. אבל הוא כמובן, מנקודת הראות שלו, במדרגה כזאת של דבקות בקדוש ברוך הוא, איך אפשר שלא לפקוד שרואים את מצב העולם? בגלל ששבת אז המצב נהיה יותר טוב? עם ישראל 80% ממנו עבוד מבחינה רוחנית, אין לו שום קשר לבורא עולם. כל כך הרבה צרות, כל כך הרבה זנות, כל כך הרבה חילולי שבת, כל כך הרבה מצעדי תועבה, כל כך הרבה דברים נוראים שרומסים ושורפים את התורה בכל מיני תוכניות מטופשות של בורים ועמי ארצות שבחיים שלהם לא החזיקו ספר ביד. רוצחים לנו את התורה, שורפים אותה לנגד עינינו, יותר גרוע ממה שהיה בתקופת הרומאים והיוונים וכל אלה. ואפשר עכשיו לחייך וליהנות מהחמין בשבת למי שבאמת ירא שמיים? אז מה? שבת, יום טוב, ושמחת בחגיך, אבל אני אנוס, לא יכול לשמוח. איך אפשר לשמוח שיש 60,000 יהודיות חיות פה בתפרים ערבים? איך אפשר לשמוח שכל ילד שני נהיה מתואב ממצעדי תואבה פה, שמגיל, מכיתה א' כבר מכניסים לו את זה בכוח? איך אפשר? מהגן כבר. מביאים להם כל מיני סוטים, שיתנו להם כל מיני שטיפת מוח, והילדים האלה ככה נהיים מסכנים. אני הרבה פעמים אנשים צעירים, בני 17-18, אומרים לי, אני מבולבל. הם לא יודעים מה הם. הם לא יודעים מה הם. הוא לא בטוח מה הוא. הוא אוהב את זה, אוהב את האי, אוהב את ההוא. ממה זה נהיה? מכל הכפירה הזאת שמכניסים להם, ומביאים ואוסרים עליהם לצאת מהכיתה גם. עומד שם איזה מתואב מנהל, יימח שמו וזכרו, ואומר, מי שיצא, מסלקים אותו מהבית ספר. בואו נראה אותם שמביאים רב ומכניסים את כל החילונים ואומרים, מי שיצא, נעיף אותו מהבית ספר. איפה שוויון זכויות? איפה חוקי הדמוקרטיה? אם אתם כבר מביאים מחבלים לדבר ואתם מביאים כל מיני סוטים, אז למה אתם לא מביאים גם אחד מהצד השני? נכון? הרי זה חופש הביטוי, לא? שישמעו את כולם ויחליטו. לא. הם רמאים אלה, אין להם שום דמוקרטיה ואין להם שום סובלה. הם נוכלים ורמאים ושקרנים ונצלנים ומתואבים, וכל דבר שהוא לא מתאים לרשעות שלהם, הם סותמים להם את הפה. וכל מה שמתאים לרשעות שלהם, הם מעודדים בכל מחיר, גם יעלה מיליונים מכספי משלמי המיסים. זה לא מעניין אותם בכלל. וכל מה שהם עומדים מול הבית של ביבי וצועקים, אחד יותר נבלה מהשני שם. זה חלאות המין האנושי, אחד-אחד שם. שלא תחשבו שזה אנשים שאכפת להם באמת מהמדינה, או אכפת להם מצדק. מה, הייתם אותם פעם רצים להגן על איזה חרדי שהתעללו בו? אם הם כאלה אומנים, והם כאלה אנשים שאכפת להם מעתיד המדינה, איפה הם שמרביצים למסכנים? איפה הם שמתעללים באחרים? איפה הם? מעניין. הם רק אכפת להם שמדובר במצעדי תועבה, שמדובר במחבלים, בזכויות של חמאסניקים, בזה הם מאוד מאוד אומניים. אבל שמדובר בזכויות של יהודים, אין להם בזה שום עניין. לכן לא להתפעל מהם. זה הכל רשעות אחת גדולה של ערב רב, וכל זה כבר נכתב לנו בזוהר, לפני 2000 שנה, שלעתיד לבוא לפני ביאת משיח, ישלטו בארץ צאצאי הערב רב. בואו נראה, נתקדם קצת כמה דברים שלמדנו אתמול בפרשה. קודם כל, אנחנו יודעים שצדיק זה אחד שנכנע, שמכניע, לא נכנע, מכניע את הרצונות האישיים שלו לרצון השם. עזוב מה אני רוצה. מה כתוב, זה מה שצריכים לעשות. טוב לי, לא טוב לי, נחמד לי, אני ארוויח, יפסיד, שפכו אותי, יבזו אותי, זה כבר... זה דבר משני. כרגע זו האמת, זה מה שצריך לעשות. מה יצא אחר כך? איך אומרים? זה כבר לא בידי. זה מדרגה של צדיק. זאת אומרת, זה מה שכתוב, זה מה שעושים. אבל רוב האנשים זה לא ככה. הרבה אנשים הם צדיקים במה שנחמד ונוח. מה שזה אתגר, אז מתגלה הפרצוף האמיתי שלהם. את
אתם מכירים את המשפט? הוא דתי עד שזה מגיע לכסף. ויש הרבה כאלה. ברגע שנגעת להם קצת בכיס, מיד המפלצת שלהם יוצאת. הוא דתי עד שזה מגיע לתאוות העריות שלו. פה הוא כבר נותן תירוצים, מחפש כבר כל מיני היתרים. הוא דתי עד שזה מגיע לאוכל. ברגע שנגעת לו בסטייק, וזה, אז הוא כבר אומר, זה מותר, זה ספק ספק, הרב הוא התיר, הרב של עין חרוד מתיר, הרב הרפורמי התיר. למה? כי עכשיו הוא רוצה לאכול. זה לא נקרא דתי, זה נקרא אדם שעושה מה שנוח לו. זה נקרא דתי לפי דעתי. זה לא טוב. זה עדיף מכלום, רבותיי, לפחות עושה משהו. כאלה לא עושים כלום, לפחות זה עושה מה שנוח לו. אבל לפחות שומר קצת מצוות, מרוויח משהו. אבל אדם צדיק אמיתי זה אדם שעושה את מה שצריך לעשות, לא מה שהוא רוצה לעשות. מה שצריך לעשות, כמו בעבודה. יש עכשיו דברים בעבודה שאתה נהנה לעשות, יש דברים שאתה שונא לעשות. אתה עושה את שניהם באותה צורה. אחד בא לחפץ חיים ואמר לו, אדם שיש לו שתי מצוות עומדות לפניו, שניהם כרגע, עכשיו יש לו אפשרות לעשות אחת מהם. איזה מהם יעשה? איך הוא בוחר עכשיו? אמר לו החפץ חיים, תבדוק איזה מצווה אתה רוצה לעשות ותעשה את השנייה. איזה מצווה אתה נמשך לעשות? המצווה הזאת? תעשה את השנייה. למה? המצווה הזאת שאתה נמשך אליה אין לך בניסיון. סימן שכבר בגלגול שעבר עשית אותה. לכן אין לך הגבלה, יצרה לא מפריע לך. זה לא התיקון העיקרי שלך. המצווה היא שאתה לא כל כך שמח בה, היא לא כל כך מוצאת חן בעיניך, אתה עושה אותה. א', אתה נוגע בתיקון שלך, בגלל זה זה קשה לך. מה שהכי קשה לך, זה עיקר התיקון שלך בחיים. תראו אצל נשים, מה הדבר הכי קשה לנשים בדור הזה? צניעות. 99 מ-100 נשים בעולם אינם צנועות. אני מדבר על הדתיות. אצל החילוניות אף אחת לא צנועה. אני מדבר על הדתיות. 99 מתוך 100 שקורות לעצמם דתיות, חרדיות, דתי-לאומי, כל מיני מודרן אורתודוקס, כל מיני ביטויים. חסידה, ליטאית, לא משנה מה. הן לא צנועות. הבגדים שלהם צמודים, השרבולים קצרים מדי, יש להם כל מיני כתובות ודברים וכל מיני סיכות למיניהם שאסור לשים, חגורות שאסור לשים, חציות קצרות שבזמן שהן יושבות זה עולה מעל הברך, מי ששמה פאה, השם ירחם איזה פאות יש היום, קטסטרופה. זאת אומרת, כמעט ובלתי אפשרי היום למצוא אישה שהיא 100% צנועה כל הזמן. זה שפה ושם היא צנועה יכול להיות. אבל באופן כללי, שאתה יודע, תמיד, תמיד, תמיד היא תהיה צנועה, זה קשה מאוד למצוא. למה? זה עיקר הניסיון של הדור הזה. למה? כי השטן אומר, מה אני צריך להתאמץ בכל שאר העבירות? מספיק שאני מפיל אותה בזה, גמרתי עליה לנצח נצחים. כי יש חוטא, ויש חוטא ומחטיא. חוטא זה דבר אחד. עשית עבירה, יש לך עכשיו בעיה עם הקדוש ברוך הוא, עבירה אחת. עוד עבירה, שתיים. עוד עבירה, שלוש. חוטא ומחטיא זה לא הולך באחד, שתיים, שלוש. זה הולך באלף, אלפיים, 7,000, 30,000. כי כל מי שיסתכל בה היום, נכנס לה לחשבון. אז ביום אחד שמסתובבת ברחוב, במיוחד בקיץ, אז ממילא הכניסה לחשבון שלה 30,000 עבירות. אז מה השטן צריך עכשיו לשכנע אותה לא לעשות חלות לשבת, או לא לעשות, לבשל לישיבה פעם בשבועיים? מה הביג דיל? זה מצווה אחת. עזוב, תן לה. מספיק שאני מפיל אותה בצניעות, עולם הבא אין לה. כי חוטא ומחטיא, מחטיא הרבים, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. אין לו חלק לעולם הבא. הוא רוצח נשמות. אז מה השטן עושה? הוא אומר, נתן את כל הדגש על החוסר צניעות. וככה אני מפיל את כולם, ונגמר הסיפור. אבל היא שומרת שבת, יפה מאוד. היא אוכלת כשר, היא מקפידה, היא ככה, בודקת תולעים. הכל נפלא, אבל היא מחטיאה אלפים, עשרות אלפים כל יום. ואם זו אחת שיש לה גם בכלל כל הדברים האלה, פייסבוק וזה, עם תמונות, זה כבר הולך במיליונים כל יום, לא אלפים, כן? אז הנה לך דוגמה, ניסיון העיקרי של האישה זה הצניעות, וזה הכי קשה לה. שאלו את החזון איש,
לימוד תורה כנגד כולם, ביטול תורה כנגד כולם. אצל גבר, הכי חשוב זה לימוד תורה, שאתה כל הזמן קשור לתורה. עשה תורתך קבע ומלאכתך ארעי. כל שאר הדברים בעולם צריכים להיות שוליים. פרנסה, זה, עניינים, הכל. מה העיקר? התורה זה החיים שלי, זה העבודה האמיתית שלי. כל דקה שיש לי, יש לי אומן, יש לי טוש, מוציא את הטוש מהכיס, מסמן, אני עכשיו בתור לרופא, לא משנה איפה אני, באוטובוס, ברכבת, במטוס, כל הזמן אני בתוך הישיבה. זה לא משנה עכשיו איפה הרגליים שלי, זה משנה איפה הראש שלי. אדם לא נמדד לפי איפה רגליו, הוא נמדד לפי איפה הראש שלו. אם עכשיו אתה ברחוב הולך והראש שלך בגמרה, ואתה כמו הרב בן ציונה בשאול, העיניים שלו מתרוצצות בלי הפסקה. הוא היה שוכח איפה הוא הולך בכלל. היו מוצאים אותו שעתיים רחוק מהבית, בירושלים, באזורים של חילונים בכלל. מה אתה עושה פה, כבוד הרב? איך הגעת לפה? איפה אני? שעתיים הוא לא שם לב לאן הוא הולך. שעתיים הולך, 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 מרוב שהוא שקוע בסוגיה. אז אחד כזה זה לא משנה עכשיו אם הוא יושב בתוך הישיבה או שהוא הולך ברחוב, כי במילא הוא כל הזמן בתורה. יש כאלה יושבים בתוך הישיבה והם בתוך הישיבה בחוף הים. בזמן שהם יושבים בישיבה, הראש שלהם זה עוד שעתיים ללכת לים, או מחר ביום שישי. שם הראש שלהם, או בספורט, או בשטויות. כן, יש כאלה, יש להם גם בעיות אישיות, שזה עוד יותר ניסיון. אין לו שידוך, אין לו כסף, יש לו חוב, עיקולים, אז זה ממש כבר קשה להתמקד בתורה, בזמן שיש לך כאלה בעיות. זה עוד יותר ניסיון, אבל זה רצון השם, ככה השם רצה. שאתה תלמד תורה מתוך דוחק, מתוך תרדות, ונראות אותך במצב הזה. אם היה רוצה שלא לך תרדות, היה מביא לך איזה חבילת כסף יפה, והיית מסודר. אבל הוא רצה אותך דווקא במצב הזה, שהתורה תהיה עיקר החיים שלך. בכל מחיר, היא באה לפני הכל, לפני החובות ולפני הלחצים, הכל, התורה צריכה להיות העיקר של החיים. מי שהתורה היא עיקר חייו, נאמר בו זכה, נעשית לו סם חיים. לא זכה, נעשית לו סם המוות. אני אשאל אתכם שאלה. זה שאדם זכה ונהיה עמל בתורה כל החיים שלו, ורק תורה יוצאת לו מהפה, כולנו מבינים שזכה. הלוואי עלינו שיהיה לנו ילדים כאלה, נכון? כל אחד רוצה שיהיה לו בן כזה, רק דברי תורה מדבר. לא מעניין אותו ספורט, לא מעניין אותו פוליטיקה, לא יודע מי ראש ממשלה, לא מעניין אותו עסקים, ביזנס, כלום. מה מעניין אותו? רק אבא, דברי תורה, ראיתי חידוש, ראיתי פה, תראה תוספות, זה. יש לך בן כזה, אתה מלך. אם יש לך כמה כאלה, אתה בכלל, קיבלת גנן בעולם הזה. אבל מה זאת אומרת? לא זכה, נעשית לו סם המוות. התורה. מדובר עכשיו שני אנשים שיושבים לומדים תורה, ראובן ושימון. ראובן לומד, נעשית לו סם חיים. שימון לומד, נעשית לו סם המוות. איך זה יכול להיות? זה מדובר על המצוות. צדיקים הלכו בם, פושעים יכשלו בם, זה על המצוות. שמה שאתה הולך ושומר מצוות, הפושעים צפצפים על המצוות, אז הם נכשלים בהם. אנחנו עכשיו מדברים על לימוד תורה. שניים לומדים עכשיו, באים ללמוד. אם זה דף יומי, אם זה חצי יום בכולל, אם זה בכל היום בישיבה. איך אחד נעשית לו סם חיים ולשני אותה תורה נעשית סם המוות? מה הולך פה? בוא נגיד ששניהם עכשיו לא שמחים בלימוד. אבל אחד אומר, למה אתה לומד? כי צריך ללמוד. אתה נהנה? לא. אז למה אתה לומד? כי מה, אני לומד בשביל עצמי? אני לומד כי השם אמר. אדרבה, זה מדרגה הכי גבוהה לשם שמיים. אני שמעתי את הרב שלי אומר בשיעור שלו מוקלט לאחד התלמידים, הוא אומר לו, איפה היית בבוקר, באת מאוחר? אומר לו, לא היה לי מצב רוח היום ולא היה לי חשק ללמוד. אז הוא בא בצהריים. אז הוא אמר לו, מי אמר שלומדים שיש חשק? גם כשאין חשק צריכים ללמוד. כשאין לך חשק לעבוד, אתה הולך לעבודה? בטח, אם לא יפטרו אותך. לא יהיה לך מה לאכול, אז אתה הולך לעבודה בלי חשק. למה? כי חייבים. למה כשזה מגיע לתורה פתאום אתה לא הולך? כי אין לך חשק? סימן שאתה לא מאמין שקדוש ברוך הוא מקפיד עליך. הלימוד הוא צריך להיות בין יש לך חשק, בין אין לך חשק. בין בלימוד זה גמרא מעניינת, לבין זה גמרא מתישה. יש גמרות כבדות, כל מיני קורבנות, זה לא כל כך נוגע לימינו גם.
אז אתה יושב שם ושואל את עצמך, מה אני צריך עכשיו את כל זה? א', עוד שבוע אני במילא לא אזכור כלום. וב', גם אם הייתי זוכר, מה בדיוק אני הולך לעשות עם זה עכשיו, עם כל הקורבנות האלה וזה, אין במילא בית מקדש ואין מזבח, ומי יודע מתי יהיה. סתם, עדיף לי ללמוד משהו שיועיל לי. אז מי שבא ולומד את זה כמו החפץ חיים שלימד את הישיבה שלו הלכות בית המקדש, שיבוא משיח, אז הם ידעו מה לעשות, אז התלמידים שם היו ממש צריכים להיות לשם שמיים, כי הם יכלו ללכת לישיבה אחרת. מה אני צריך את זה עכשיו? אני הולך לישיבה, אלמד דברים מעניינים. שניים אוחזים בתלית, כל מיני ענייני ממונות, כל מיני הלכות שבת, מסכת שבת, ברכות, קידושין, דברים שנוגעים לחיי היומיום, לפחות אני אשכיל. יהיה לי מה לדבר גם. מה אני עכשיו, ילך ייתן דרשה על קורבנות? או כל מיני דברים. הבנתם? אז זה נקרא מדרגה שבן אדם לומד כי השם אמר. אז זה מדרגה גבוהה מאוד. אז שניהם לא מרוצים. אבל לאחד היא נעשית שם חיים, ולשני שם המוות. איך זה? זה יפה מה שאתה אומר, זה דומה למה שאני רציתי להגיד, רק קצת שונה. יש מציאות היום, שני אנשים לומדים תורה, אצל אחד התורה זה כל החיים. אין לו שום דבר אחר חוץ מהתורה, הוא מבין, שום דבר לא עומד בפני התורה. לא אוניברסיטה, לא מדע, לא דוקטורים, לא פוליטיקאים, לא ביזנס, לא מלכים, לא כלום. השני גם לומד תורה, גם כן כמו עוד מקצוע באוניברסיטה. הוא אוהב גם מתמטיקה, והוא לומד היסטוריה, ולומד תרבות יוון, ולומד פוליטיקה, ולומד על הממשלה, וקורא על כל מיני דברים של עולם המדע, וכוכבים, ואסטרונומיה, והכל בשבילו חשוב. גם תרבות יוון, וגם התורה הקדושה. וזה היום. כל כך ברור כמה חז"ל הזהירו לא ללמוד בספרים חיצוניים. עד כדי כך שרבי עקיבא אומר, רבי עקיבא אומר, הקורא בספרים חיצוניים אין לו חלק לעולם הבא. איזה ספרים חיצוניים מדובר פה? לא ספרים חלילה של זימה ותועבה. זה פשיטה, לא צריך להגיד את זה בכלל. הוא מדובר כאן עכשיו על ספרים של חוכמת היוונים, גיאומטריה, הנדסה, דברים כאלה. מי שלומד בספרים חיצוניים, אין עד כדי כך. למה? כי זה מסיח את דעתך מהתורה, ואתה נהיה אקדמאי. אתם יודעים באמריקה כמה כאלה יש? איזה חורבן הם מביאים על העולם? יש כאלה, הם למדו בצעירותם בישיבות, מכיתה א' עד ח', אחר כך עברו לישיבה יותר גדולה, מ-ט' עד י"ב, אחר כך נכנסו נגיד עוד שנתיים לבית מדרש, הם כבר בני 20. כמה שנים הם לומדים? מגיל 5 עד גיל 20. 15 שנה מהבוקר עד הלילה. המון, לא? זה צריך להיות מספיק כדי להיות רב. כדי להיות כבר בקי בכל הגמרא ובכל הסוגיות. 15 שנה לימוד ועוד זה גרסה דיינקותה. זה הרבה יותר חזק מאשר אתה חוזר בתשובה עד גיל 25 ומתחיל מאפס. אז המוח הוא כבר עצם. הוא לא סופג כמו אצל ילד. תראו, אדם בן 25 בא לאמריקה. לא יודע אנגלית. כמה שנים ייקח לו ללמוד אנגלית? 30 שנה. בגיל 50 הוא עדיין מדבר אנגלית שבורה. הרבה טעויות דקדוק. ילד מגיע גיל 5 לאמריקה, גיל 7 מדבר אנגלית כמו אמריקאי מלידה. מה קרה? הקדוש ברוך הוא עשה שבזמן שאתה ילד, כל מה שאתה לומד נספג אצלך ולא נשכח. המוח חדש, צלול, סופג בקלות הכל. כשאתה כבר יותר מבוגר, אז הכל, איך חז"ל מביאים דוגמה לזה, על נייר שהוא סופג ונייר שלא סופג. לכן זה נקרא גרסה דיינקותה. אני זוכר שהיינו בישיבה, הרב יגאל כהן ואני למדנו במונסי בישיבה ביחד. הוא, שהיה ילד, עד גיל נגיד 15-16, הוא היה בישיבות, הוא גדל דתי. אחר כך הוא יצא לתקופה מהתורה,
היה באמריקה ובא לישיבה ועשה תשובה חזקה וכו'. ככה זה ההיסטוריה שלו. שהוא בא אלינו לישיבה, אנחנו היינו בעלי תשובה שלומדים ומשקיעים וכו', ישיבה רצינית וזה. איכשהו נכנס, היה לו כבר הכל בקלי קלות. למה? הוא למד בתור ילד, גרסא דינקותא, זהו, מה שאתה לומד כילד זה כבר אצלך מונח בתוך המוח חזק לכל החיים. זה לא אותו דבר שאתה מתחיל ללמוד את המושגים האלה בגיל מבוגר. שם צריך לעמול הרבה יותר חזק. מי שהיה לו גרסה בילד, הרבה תימנים גם באים, שנהיו חילונים, פתאום הם אחד חוזרים בתשובה, נכנסים, תראה איך הם קוראים בתורה, הכל, תרג'ום, זה, הכל מילדותם, זוכרים מהמורי. צ'יק צ'ק, הכל מתעורר, חוזר וניאור. הכל מיד חוזר, גם אצל סורים, סורים שלמדו, שהיום הם זקנים, שהם היו בחלב, מה שהם למדו אז, אתה תראה איך אתה פותח לו הפטרה, הוא אומר לך את כל ההפטרה בעל פה. הוא זוכר את זה מלפני 60 שנה. את ההפטרה בעל פה, הם היו לומדים את ההפטרות בקריאה, שזה היה סוג של לימוד תורה, משהו לא מהעולם הזה. אתה רואה, אחרי 60 שנה, הם זוכרים הכל. למה? זה נקרא גרסא דינקותא. עכשיו אני התחלתי להסביר, איך יכול להיות שהתורה תהפך לסם המוות? אחד, מידות רעות. אתה לומד הרבה תורה ואתה נהיה יותר ויותר חכם, אבל אתה גפתן שרוח. אתה כל הזמן מחפש להשתלט על אנשים ולשלוט ולמשוך תשומת לב ולהשוויץ ולהראות. אז גם כשאתה מקבל יותר חוכמה אתה נהיה יותר מסוכן. עד עכשיו היית חצי חכם, היה מקומות שעוד שתקת, כי היה חכמים אחרים שם. פחדת לעשות לעצמך בושות. עכשיו כשאתה לומד עוד, אז אתה כבר מזלזל כבר בכולם. למה? כי כל המהות שלך זה גאווה סרוכה, זהו. לא שבאת עכשיו תקן את המידות, אתה בא רק לרכוש ידע כדי להשתמש בזה לתועלת אישית. לכן התורה יכולה להיות מאוד מאוד מסוכנת אצל אנשים שיש להם מידות רעות במיוחד. ולכן כתוב בשולחן ערוך, אסור ללמד תורה לתלמיד שאינו הגון. מצד שני כתוב, שאם בלי תורה לעולם אדם לא יכול לתקן את עצמו. אין דרך לתקן את עצמך בלי תורה. אז איך זה מסתדר? אם בתלמיד לא הגון ואסור ללמד אותו תורה, אז הוא בחיים לא יהיה הגון. ואם אתה מלמד אותו תורה, אז אתה עובר על איסור, כי אסור ללמד תלמיד שאינו הגון תורה. אז איזה מהם אמת? שניהם אמת, רק צריך להבין. מה זה ללמד אותו תורה? ללמד אותו סוגיות, ש"ס, הלכות, חומש, כל מה שצריך. אל תלמד אותו את זה, עזוב, קודם כל תלמד אותו להיות בן אדם, פרקי אבות, דרך ארץ, מידות, אורחות צדיקים, מסילת ישרים, מידות, הרבה לשים דגש על המידות, מידות, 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 עד שאתה רואה שלאט לאט הגאווה יורדת, והכעס יורד, והעצלנות שלו יורדת, והחוסר התחשבות שלו יורדת, וכולי וכולי וכולי, אז אתה רואה שהוא כבר בשל יותר להיות כלי קיבול, אז עכשיו אתה יכול ללמד אותו תורה, כי אין כבר סכנה עכשיו שהוא ישכיל, הוא פחות גאוותן, הוא כבר הבין שאסור להיות גאה, הוא הבין כבר שאסור לבזות, הוא הבין את כל זה, אבל אם הוא עדיין ככה מושחת, זה יכול להיות סכנה גדולה, אבל אני אומר לכם, תשמעו טוב, אלה אותם שלמדו 15 שנה, ומה קורה להם בגיל 20? הם מודרניים, הם באים לאוניברסיטה, נכנסים לאוניברסיטה באמריקה או באנגליה, זה מאוד מצוי, לומדים שם 5 שנים באוניברסיטה עם כל הגויים וכל הכופרים, ואז נהיה להם בראש סלט מסוכן, גמרות, הלכות, שיעורים, השקפה, ו5 שנים של כפירה וכל מיני מתועבים שישבו איתם, וכל מה שהם שמעו שם, הכל נכנס ונהיה מעובב. ואז הסכנה היא נוראית. אם תראו איזה דברים הם אומרים בדרשות שלהם, איזה כפירה ואיזה השקפה רקובה, לא תאמינו שאלה אנשים שהיו בישיבות האורתודוקסיות. לא נתפס בשכל. דברים נוראים. פתאום אין להם בעיה עם מצעדי תועבה, פתאום אין להם בעיה עם כל מיני דברים. משהו מבהיל. איזה מסוכנים הם נהיים האנשים האלה. ממש רפורמים. למה זה? זה מה שכתוב. זכה נעשית לו שם חיים, התורה זה כל החיים שלו, בלי שטויות מבחוץ, שם חיים. אם הוא מכניס עוד דברים עם התורה, הוא וואה, זה נהיה מסוכן מאוד.
מאוד מאוד מסוכן. נכון. קודם כל זה נכון מה שהוא אומר, נכון, זה לא אותו דבר אחד שגדל על... מבחינת ההשתדלות והשכר הוא צודק, אבל מבחינת המציאות, מה היה עדיף, לגדול כמו או לגדול כמונו? אז אתה רואה, דרך אגב, אתה רואה, דרך אגב, זה דוגמה מצוינת מה שאתה נתת, שאתה מדבר עכשיו בעניינים של השקפה, שאתה רואה חכמים שגדלו בירושלים של אז או בבני ברק שלפני 70-80 שנה עם כל החכמים הגדולים שהיו, רב עזרא עתיה וכל אלה ורב בן ציון וכל... אז אתה רואה איך הם אף פעם לא זזים מילימטר מהשקפה הנכונה בשום תחום. תמיד, אני למשל, כל פעם ששולחים לי בקבוצת וואטסאפ שאלה ששאלו את הרב אביגדור מילר, אני כבר יודע בדיוק מה הוא יענה. יודע בדיוק מה הוא יענה. למה? אני יודע, אין אצלו שום סטייה בהשקפה לעולם. אין כזה דבר. למה? למד בסדובות, כל מיני ישיבות הכי טובות שהיו, של הליטאים, ושם התורה היה החיים, ולא התעסקו בשום דבר, ולא אוניברסיטה, ולא השכלה, ולא כלום. אז אתה יודע, אף פעם לא תמצא עצות הכי תופל שם. לעומת זאת שאתה רואה את המודרנים האלה, אני לא רוצה להגיד שמות, כל מיני ארגונים אמריקאים שיעני קוראים לעצמם ארגוני קירוב וכאלה, שם אתה מוצא מלא מלא אפיקורסים. דברים נוראים. דברים שלא נתפסים בשכל. ולפעמים יש להם הטליין. אתם יודעים מה זה הטליין? אנשים מתקשרים לשאול אותם שאלות על חינוך ילדים, ואם תשמעו איזה תשובות הם נותנים, מתכון לגמור לילד את הנשמה לכל החיים. עם הכפירה שלהם מהאוניברסיטה. הם מערבבים את מה שהם למדו באוניברסיטה ומה שלמדו בישיבה שווה בשווה. הבנתם? למשל, אחד שחרדי רוצה להיות פסיכולוג. אפשר או אי אפשר? אם הוא נהיה פסיכולוג מלימוד תורה ומאמרי חז"ל וספרי רבותינו, הוא יופי של פסיכולוג. אבל אם הוא רוצה להיות פסיכולוג כמו בעת המודרניק, כגון זיגמונד פרויד וחבריו. מצד אחד יש לו חזלים בגמרא, שזה הכל פסיכולוגיה. גם חלק מהמצוות זה שיעור בפסיכולוגיה. למשל, אתן לכם דוגמה. בתורה יש הרבה פסיכולוגיה. למשל, אתן לכם דוגמה. אתם יודעים שיש בפסיכולוגיה דבר מאוד חשוב, שזה מודע ותת מודע. אתם מבינים את זה, נכון? יש conscious וסאב-conscious. מה זה מודע? אתה מדבר עכשיו, יש לך שיחה, זה נקרא מודע. יש דברים שמשפיעים על ההתנהגות שלך שהם אצלך בתת מודע, הם נחבאים אצלך בתוך המוח. הם לא בפרנט, הם בתוך התת מודע שלך. איך מוציאים את זה? על ידי היפנוזה. מהפנטים בן אדם, מתחילים לשאול אותו דברים, זה יוצא לו מהתת מודע. אבל אם אתה תשאל אותו פנים בפנים, הוא לא יודע על מה אתה מדבר. אבל אם אתה תאפנט אותו ואתה תתחיל לשאול אותו שאלות, פתאום תראה איך הוא זוכר דברים לפני 40 שנה ואומר הכל. זאת אומרת, הדברים האלה מוכסנים אצל האדם בנשמה, בחדר חבוי, כמו במחשב. אני לפעמים רוצה עכשיו למצוא איזה משהו שהחסנתי לפני כמה שנים במחשב. יש לי כל כך הרבה דברים, יכול לקחת לי יום שלם. אני לא זוכר איך קראתי לזה, אני צריך לעבור תיקייה, תיקייה, לעבור כל פייל לפי מספר, איפה? יום שלם למצוא את זה. כן, אבל אם זה דבר שאני מתעסק איתו יום יום, בשנייה אני יודע איפה הוא, נכון? זה בדיוק ככה עובד המוח. דברים של היום יום, אתה תמיד יודע ואתה ישר זו, אבל דברים שהם פעם ב, לפעמים אתה צריך ממש להתאמץ כדי לשלוף אותם מהזיכרון. אבל למה אני אומר לכם את זה? התורה יש בה הרבה פסיכולוגיה. למשל, כתוב שבספר דברים, משה אומר לעם ישראל, אתם ראיתם מה הקדוש ברוך הוא עשה לכל אלה שהלכו אחרי בעל פאור. היה עבודה זרה של הגויים, דבר נורא והיום. היה איזה פסל, היה איזה מקום, והגויים היו הולכים עושים את הצרכים שלהם, ומביאים את זה ככה באיזה סיר,
זורקים את זה על הפסל הזה, ו... או ששם, ממש שם היו עושים את הצרכים עליו. תאר לך איזה דבר מתואב זה, כמו איזה שירותים ציבוריים, שמים שם איזה פסל, אנשים נכנסים, עושים את הצרכים שלהם בפנים, וזה לא כמו היום, יש לך כפתור, יוצא מים. אז אני לא צריך לספר לכם מה זה, כן? מי שמכם זקן והוא היה בצבא, היו ימים כשככה היה שירותים בצבא. חור ברצפה, ולא היה לחסות. פעם וכמה זמן שופכים אפר. לחסות את הסירחון שהיה שם. אז תאר לך שיש לך עכשיו כזה מקום, וזה יעני מקדש של עבודה זרה. הגויים באים להקריב עבודה זרה. עכשיו תגידו לי, אדם נורמלי, יהודי, ששמע את הקדוש ברוך הוא במדבר, אומר אנוכי השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, והדיברה השנייה לא יהיה לכם אלוקים אחרים על פניי. אדם כזה ששמע את קולו של בורא עולם וראה את יציאת מצרים ואת עשרת המכות, על מי מדובר כאן? למי התורה ניתנה? לאלה שראו את יציאת מצרים. מבחינת אמונה, היה דור עם אמונה יותר מזאת? לא היה כזה דבר. ראו בעיניים, ניסי ניסים. דברים, מה אני יורד כל יום, באר הולכת איתם, המצרים תבוא ביה, אין מה לדבר. מבחינת אמונה, ראו הכל בעיניים. אז התורה מזהירה אותם, את אלה שראו את יציאת מצרים, ישמר לך, אסור לך להסתכל על בעל פאור. אסור להסתכל על זה. עכשיו אתה עובר, הגויים עובדים את העבודה זרה, זהר לא להסתכל על זה. אני הייתי אומר, אדרבה, תסתכל על זה, תיגאל, תקי, שלא תרצה אי פעם לעבור שם יותר. נכון? אם אתה רואה כזה דבר, שאר אתה מקי. איך, מגעילים. אבל התורה מזהירה להיזהר לא להסתכל על הבעל פאור. למה? בואו נראה מי פיקח פה. למה כשבח הוא מחמיר כל כך לא להסתכל על זה? זה דבר הכי מגעיל שיש בעולם. מה? או, עכשיו, הדבר הזה כרגע מגעיל לי את הנשמה. אין ספק בכלל. חבר את הבנם למכונת אמת, מה הרגשת שראית את זה? אורך, גועל נוראי. בא לי עד עכשיו להקיא, רק מהמחשבה מה הם עושים. נכון? הכל אמת, הוא לא מגזים. באמת נגעל. תוך כדי הגועל, שזה במודע, מתפתחת אצלו תאווה בתת מודע לדבר. נורא והיום. זה דבר מדהים. התורה אומרת, תדע לך, אתה מסתכל על דברים שיש יצר הרע אליהם. אל תשכח, זה עבירה. עבודה זרה זה עבירה. כל דבר שהוא מצווה או עבירה, יש לשטן בו תפקיד. מהו? או למנוע ממך לעשות, אם זה מצווה, או לגרום לך לעשות, אם זה עבירה. כיוון שעבודה זרה, כל סוגי העבודה זרה, השטן מעודד אותך לעשות, אז עצם זה שהסתכלת, נתת זרע אצלך בתת מודע. השטן עוד יחכה לך בפינה ויכניס אותך לדבר הזה. רק עניין של זמן. אל תסתכל, איך שהסתכלת, זה נכנס אצלך לתוך המוח. עכשיו זה כבר הרבה יותר קשה, הבנתם? לכן אותו דבר, שמיעת כל אישה, כל באישה ערווה. ההלכה אומרת שאם אתה מכיר את הזמרת, אסור לך להקשיב לשירים שלה. אבל אם אתה לא יודע מי, מביאים לך עכשיו איזה דיסק, זמרת שרה איזה שיר ירושלים של זהב, אתה לא יודע מי זאת. אם הקשבת לשיר, לא עברת עבירה הלכתית. כמובן הרבה לא יסכימו לעשות את זה, אבל בן אדם עכשיו שמע כל אישה והוא לא יודע איך היא נראית. לא עבר עבירה. איך שנייה הוא ראה על הדיסק, איך היא נראית, אסור לו יותר בחיים לשמוע אותה. למה? כי כבר היא נכנסה לו בתוך המוח, נגמר הסיפור. עכשיו, כל פעם שהוא ישמע את הקול שלה, מיד ידלק הזרע הזה ויתחיל הרהורים. וואו, היא נראית ככה, היא נראית ככה. שזה לא נכנס, אין לו את מי לדמיין. הוא שומע קול, הוא לא יודע מה לדמיין. אז היצר הרע לא מתעורר. שימו לב איך המוח עובד. אז אתה רואה, בתוך כדי האיסורים של התורה, התורה מלמדת אותך שיעור בפסיכולוגיה. למשל, יתום ואלמנה וגר, אלה שלושה מה שנקרא אזרחים מקופחים. יתום אין לו הורים מסכן, אז הוא, יש לו בעיות פסיכולוגיות. אנשים שנפטר להם הורה בגיל צעיר, הראש שלהם לצערנו הרב, נדפק בהרבה דברים. מה פירוש נדפק?
יש להם חרדות נטישה, יש להם משברים נפשיים, יש להם כל מיני התנהגויות, שאם תלך לפסיכולוג, הוא יאבחן את זה בגלל שהורה נטש אותם בגיל צעיר. לא שההורה, או שאבא ברח עזב אותם, או שהוא נפטר, או שההורים התגרשו והיה נורא והיום. כל מיני דברים כאלה, זה משפיע לכל החיים. אין... תמיד יהיה לו חרדת נטישה, ותמיד הוא יחיה בפחדים, ורואים את זה. ואז הדברים האלה משפיעים, אז זה יתומים. והאלמנה, אותו דבר, היה לה בעל, היא שמחה עליו בהכל, היא פתאום נשארה לבד בעולם. הלך לה כל הביטחון, אין לה בעל שייתן לה ויעניק לה, אז היא נהפכה לנצרכת. וגר, עזב את העיר שלו, עזב את החברים, את המשפחה, בא לעולם חדש, כולם מסתכלים עליו בצורה מוזרה, אין לו חברים, הוא מתקשה איך שזה, אז הוא אומלל גדול. אז התורה אומרת לך, תדע לך, אם אתה תצייר את האנשים האלה, העונש שלך פי כמה וכמה יותר קשה. אף על פי שגם לצייר יהודי רגיל זה עונש קשה, אבל אם תצייר את אלה, תחטוף מני מכה פי אלף יותר קשה. עד כדי כך שהם יצעקו אליי, אני מיד אתנקם במי שפגע בהם. למה? שבחור היה חייב להחמיר פה מאוד ולהפחיד אותנו מאוד, לא לפגוע באנשים האלה. למה? הפגיעה בהם היא הרבה יותר קשה משאתה פוגע באדם נורמטיבי, שיש לו הורים וגדל ויש לו למי לבוא ולפקוט. אתה רואה, התורה מלמדת אותך שיעורים פה בפסיכולוגיה. זה לא חוכם, זה צריך להבין, מעבר למצוות ולהשקפה של התורה, יש המון המון שיעורים בפסיכולוגיה. מי שרוצה באמת להבין את זה, ילקרא בספרים של הרב שלמה הופמן. הוא היה פסיכולוג מספר אחד בעולם, חרדי, תלמיד חכם גדול, כל גדולי ישראל הגדולים, המפורסמים, לא זזו מילימטר בלי להתייעץ איתו. אני עשיתי שני סדרות מהספרים שלו, מאוד מומלץ. קראנו לזה הפסיכולוגיה של המוח והנשמה, ועכשיו עוד אחד עשינו לא מזמן, הפסיכולוגיה של המוח והנשמה, זוג, יחסים, שידוכים, שזה 10 דרשות, שזה עולם ומלואו. אם אתה שומע את 10 דרשות האלה, כל החיים שלך מתהפכים 180 מעלות לטובה. גם אם אתה חרדי מלידה, קל וחומר אם אתה חילוני לשעבר, וקל וחומר אם אתה רווק. קל וחומר, למה? זה מכין אותך לכל ההסתכלות אחרת על החיים. מה זה זוגיות? הכל, זה משהו מדהים. איך בן אדם מגיב, איך בן אדם צריך להתנהג בפגישות. הרבה אנשים הורסים לעצמם את הזיווגים בהתנהגות שלהם. והקדוש ברוך הוא גזר להם זיווג והם הורסים את זה בידיים. כמו אחד שהקדוש ברוך הוא נתן לו בראש השנה פרנסה טובה השנה, והוא הלך לקזינו ושרף את זה. הפסיד את מה שהשם נתן לו. השם נתן לו אישה טובה, הוא הולך לזיווג, הורס את הפגישה. מתחיל לדבר שטויות, מתחיל לעשות כל מיני דברים שאסור לעשות, פעם, פעמיים, שלוש, הבחורה לא רוצה אותו. הלך לו הזיווג האמיתי שלו, הפסיד אותו. עכשיו הקדוש ברוך הוא צריך לעשות שמיניות באוויר, למצוא לו צ'אנס חדש, להביא לו משהו במקומה, או הפוך, היא יכולה להפסיד את הזיווג שלה. דרך אגב, אני אשאל אתכם שאלה. אדם בוחר עם מי להתחתן, או שזה גזרה משמיים? מה אתם אומרים? אתה עכשיו מתאר איך מוצאים את הזיווג ואיך אם אני אעשה השתדלות או לא אעשה או אני אפתח בהשם שימצא לי את האישה, אתה לא עונה לי על השאלה. אני, שאלה שלי עכשיו היא, עכשיו מישהו הציע לך בחורה, הבחורה הזאת היא גזרה משמיים או שזה בחירה שלך אם להתחתן איתה או לא? אתה מחליט. מה אתם אומרים? מה שכתוב, כתוב מהשם אישה לאיש. לא משאיר ספקות. מהשם אישה לאיש. אפילו לבן ובתואל אמרו לאליעזר, זה מעט השם הייתה זאת, כן? עם רבקה וזה.
אפילו אלה הרשעים מבינים את זה, זה לא סתם כתוב את זה בתורה. מצד שני, כתוב, מזווגים לו לאדם זיווג לפי מעשיו, מסכת סוטה עמוד ב' אמר איש לקיש. מצד אחד, בהתחלת העמוד כתוב שהמלאך כבר בא ומכריזים פלוני, בין בת פלוני לפלוני. זאת אומרת, לפני שבאת לעולם זה נגזר. אתה יורד כמה שורות למטה, הגמרא אומרת, אמר איש לקיש, מזווגים לו לאדם זיווג לפי מעשיו. לפי מי שאתה, ככה מזווגים לו. כאן אין סתירה על מה שאני אומר. בשני המקרים זה מאת השם. רק איך תקבל את זה? דעה ראשונה, לא משנה מי אתה, מה אתה, השם מדביק את רבקה לרובן. בום, נגמר. לא משנה, תהיה, מה? זהו. בת פלוני לבן פלוני, לפני שנולדת. בא ריש לקיש אומר, לא, לא, לא. זה לפי איזה מדרגה אתה. אם אתה במדרגה א', יביאו לך בחורה מדרגה א'. מדרגה ו', בחורה ממדרגה ו'. זאת אומרת, כל הזמן שאתה משתפר, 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 כל פעם שאנחנו מחליף לך את הזיווג המיועד. עד עכשיו היית צריך לקבל מליגה לאומית. עלית עוד מה, קיבלת ליגה א'. עלית עוד מדרגה, קיבלת, איך קוראים לליגה הכי טובה פה? ליגת העל. כן? אז קיבלת, אז כל פעם שאתה עובר ליגה, בבחירה שלך להיות צדיק, גם הבחורה שלך באה מליגה אחרת. זה מה שיוצא מריש לקיש. אז הגמרא אומרת, זה קשיה, קושיה, זה סתירה. זה פה משמע שבלי קשר לליגה, מה תהיה? השם כבר החליט מי הולך עם מי. ליגה הזאת, ליגה הזאת, זה לא משנה. ומצד שני כתוב, לא, זה הולך לפי הרמה שלך. אז איזה מהם צודקים? התשובה, הגמרא אומרת, לא קשיה. בזיווג ראשון, בזיווג שני. כן? זאת אומרת, מה הפירוש? כולם חושבים שאם התחתנת פעם ראשונה, זה היה גזרה. התגרשת, ועכשיו אתה הולך עוד פעם לשידוחים, הפעם השנייה זה כבר לפי מי שאתה. צריך להיות שוטה כדי לחשוב כזה דבר. מה השטות הזאת? זה באמת מה שאתה חושב? שבפעם הראשונה יגזרו עליך עם מי להתחתן, ועכשיו שהתגרשת אז יחליטו לפי מי שאתה? מה פתאום? צריך מינימום היגיון. מה היגיון? פעם אחת ככה ופעם אחת ככה. אלא הארי הקדוש מסביר את זה נפלא. בתחילת העולם שהנשמות באו לעולם פעם ראשונה, אז כולם היו נשמות חדשות. אז היה צריך לגזור, מי התחתן עם מי? אין מדרגות. כולם פה רק פעם ראשונה ירדו לעולם. אז הקדוש ברוך הוא גזר, בזיווג ראשון, פלוני התחתן עם פלונית בגזרה. מכאן והלאה, גלגול שני, שלישי, עשירי, כל הגלגולים זה לפי מי שאתה. בסדר, אבל רגע, עוד לא ענינו על השאלה שלי. עכשיו הציעו לך בחורה, ואתה בא לבחורה, ואתה עכשיו יושב איתה בפגישה, ואתה צריך להחליט אם אתה רוצה להתחתן איתה או לא. האם זה נגזר עליך? זאת אומרת, השם הביא לך בחורה לפי מה שהוא חושב שהיא ברמתך, וזה גזרה, מזווגים לו לאדם זיווג לפי מעשיו. האם אתה יכול להרוס את זה בהחלטה שאתה לא רוצה אותה, או שמה שנגזר אתה חייב לעשות? מה אתם אומרים? אבל אם השם גזר, איך לא תרצה אותה? אז מה, השם לא יודע מה הוא מייעד לך? מה? הקדוש ברוך הוא מזווג זיווגים, לא? או. אז תשמעו, תראו מה זה... אז תראו מה זה רמב״ם, מתוק מדבש. הרמב״ם אומר, האדם בוחר עם מי הוא יתחתן. זה שהקדוש ברוך הוא רוצה שתתחתן עם פלונית, והוא מביא אותה עד אליך דרך כל מיני שטחנים, ובדרך לא דרך, כדי להביא אותך עד לבאר. אבל אם לשתות או לא, אתה תחליט. לא מחליטים בשבילך. למה? יש לנו כלל ביהדות. אין הקדוש ברוך הוא גוזר על האדם לעשות מצווה או לעשות עבירה. אין כזה דבר. וכיוון שלהתחתן ולהביא ילדים, מצוות פרו ורבו זה מצווה ראשונה ביהדות. פרו ורבו זה מצווה ראשונה. סימן שהקדוש ברוך הוא לא יכול לגזור עליך לעשות מצווה. אתה צריך לעשות את המצווה. סימן שאתה בוחר אם לעשות או לא לעשות. זה מקבל עכשיו משמעות חדשה לגמרי. שנים על גבי שנים, אני שמעתי דרשות, אין מה לעשות, הכל השידוחים זה ביד השם, מי שעושה השתדלות הוא שותה.
מה אתה סתם מבזבז את הזמן, שב תלמד, תתפלל והכל יהיה בסדר. עכשיו מתברר שהשתדלות אתה חייב לעשות, שאתה לא ברמת אמונה גבוהה, אז אתה חייב להשתדל, אין מה לעשות, כמו שאתה משתדל בפרנסה וכו'. מי שאין לו דאגות אף פעם על העתיד, לא צריך לעשות השתדלות, כלום. יש הרבה אנשים מבלבלים אמונה וביטחון עם עצלות. אני אסביר. אומרים לו, למה אתה לא הולך לשטחנים, לפגישות וכו'? מה הוא אומר? מה השטויות? השילוחים זה מעט השם. שיגיע זמני להתחתן, היא תבוא עד אליי. נאום מאוד יפה ומאוד משכנע גם. היית בטעות חושב שזה מינימום הבבא סאלי, הבחור הזה. אבל מה באמת מניע אותו לומר את מה שהוא אמר? מי יודע? מה מניע אותו? מה אתם אומרים? עצלות, בדיוק העצלות. מה שמניע אותו זה העצלות. הוא מתעצל לנסוע חצי שעה לפגוש את השטחנית ההיא, לנסוע עוד שעה לפגוש את השטחן ההוא, לשלוח זה, לשלוח קורות חיים, לתזכן, לשפץ את הגיל. אז הוא כבר אומר, אין לי ראש בשביל זה. אז הוא פתאום, אני נהיה בעל אמונה. מה הראיה שהוא נוחל? מה הראיה? הראיה שהוא נוחל היא שהוא כן דואג אם הוא יתחתן או לא. הוא בלחץ על זה. הוא לא ישן בלילות בגלל זה. אם הוא היה באמת בעל אמונה, הוא לעולם לא היה דואג. לא היה דואג. אתם שומעים? מי שיש לו אמונה בהשם וביטחון, הוא לא דואג על כלום. כן? תקשיב, אתה יודע, יש שאלה מאוד מפורסמת. כמה השתדלות צריכים לעשות בחיים? האם לסמוך על הנס? או צריכים לעשות? כתוב בתורה, יברכך השם אלוקיך בכל מעשי ידיך. חייבים משהו לעשות. כמה השתדלות בפרנסה? שעה בחודש? 10 שעות בחודש? 2 שבועות בחודש? 30 יום בחודש? 5 שעות ביום? 10 שעות ביום? עבודה נוספת באמצע הלילה? כמה השתדלות? הנוסחה היא פשוטה. כמה שאתה יותר בעל ביטחון בהשם, ככה אתה צריך פחות השתדלות. אבל איך אני ידע אם אני בעל ביטחון? אולי אני בעל דמיונות? אולי אני משקר את עצמי? אולי אני רוצה לחיות על חשבון ההורים על גיל 30 ולישון בספה כי נוח לי, כי אמא שלי עושה לי כביסות ומביאה לי אוכל למיטה וקפה כל בוקר ואין לי דאגות ואני משקר את עצמי. מאיפה אני יודע? התשובה היא ככה. אם אתה בלב פוחד מה יהיה, אתה צריך חתן ילדים ואתה פוחד, יהיה לי זיווגים, לא יהיה, יהיה לי כסף, איך אני אשלם על החתונה, כל מיני כאלה דברים, סימן שאין לך אמונה וביטחון, כי אתה פוחד. מי שבוטח בהשם הוא רגוע מאוד, הוא לא חושב, מה שיהיה זה רצון השם, אני לא מתערב. אז אחד כזה אין לו מה לעשות השתדלות. אבל מי שפוחד חייב לעשות השתדלות. ומי שפוחד שהוא לא ימצא שידור חייב לרוץ לשטחנים. מי שסומך שבאמת השם יביא לו ביתו ובזמנו, הוא לא צריך ללכת לשטחנים. הוא רגוע, לומד, מה קורה, מה עם שידוחים? השם עוד לא החליט, אבל למה אתה לא משתדל? מה יש לי להשתדל? אמרתי לשטחן 2 שאני פנוי, הקהילה יודעים, זהו, מה אני עוד צריך לעשות? אני רוצה לעמול בתורה. טוב, אני לא יודע למה מפסיקים עכשיו את השיעור, אני לא עובר לשם, או שממשיכים פה. לא הבנתי, חשבתי רוצים להפסיק, מחילה. רק להודיע, אז היית אומר שיש הודעה, מי שרוצה להתפלל ערבית, אנחנו נעשה ערבית פה גם אחרי, אפשר לעשות ערבית, אין בעיה, מי שרוצה להתפלל ערבית בחדר מאחורה, בבקשה. דרך אגב, זו שאלה הלכתית, אם אתה יודע שיהיה ערבית אחרי השיעור, ועכשיו באמצע שיעור תורה מציעים לך ללכת לקיים מצוות ערבית, האם מותר מבחינה הלכתית או לא, מה אתם אומרים? ודאי שאסור, כי תפילת ערבית זה מצווה דרבנן. ולימוד תורה כנגד כולם. האם עוזבים לימוד תורה דאורייתא כדי ללכת לעשות מצווה דרבנן? אם לא היה עוד מניינים פשיטא שחייבים, כי זו מצווה עוברת. אם יש מצווה מניין קבוע זה משהו אחר. זה מחילה.
מחילה. מניין קבוע, אז ודאי שיש מניין קבוע, גם אלה שסומכים על המניין, אחר כך אין להם מניין. זה כבר עניין אחר. אבל אם מארגנים, הרבה פעמים אתה רואה שבצד מארגנים קוראים לך, ואתה בתוך שיעור תורה, אתה בבעיה, אתה לא יכול לעזוב את התורה. אני הרבה פעמים בתקופה שלימדתי גמרא בישיבה, היה לי איזה תלמיד שתלמיד מתנדב ללכת להביא את האוכל. אתם יודעים, באחד בצהריים יש הפסקה, אחד ועשרה מגישים אוכל, אז הולכים למשפחה להביא את האוכל. תמיד 12 וחצי היה קם לי בשיעור, הולך לאוטו של הישיבה ורוצה ללכת להביא את האוכל. אז אני אמרתי לו, למה אתה תמיד זה שצריך להיות התורן? אני לא מבין. אומר לי, אם אני לא, אף אחד לא רוצה להביא את האוכל, אז אם אני לא אלך, אז לא יהיה מה לאכול. אמרתי לו, שותה, אתה צריך לעשות את כל מה שביכולתך, לשבת ללמוד תורה ולא ללכת להביא את האוכל. למה להחליף יעלום במטבע כסף? אתה מוותר על חצי שעה לימוד תורה, זה 30,000 מצוות, דאורייתא, בשביל לעשות מצווה אחת של חסד. אבל אתם יודעים, זה הרבה פעמים הוא חושב שהוא רוצה לעשות מצווה לזכות את הישירה, או באמת הוא רוצה חופש מהתורה לחצי שעה. זה באמת מה שמסתתר מאחרי זה. אז אני נתתי לו ראייה, אמרתי לו, תשמע, היו זה שניים, היום אחד הרב אמר בישיבה, מחר אנחנו נוסעים לשדה ללמוד ביער. יש שם יער, אנחנו לא נלמד בישיבה מחר. אז אמרו, ואיך נוכל, אנחנו סומכים על השם, האכיל אותנו עד היום, יאכיל אותנו גם ביער. התלמידים הלכו, לקחו את הגמרות, הלכו ליער, לא לקחו אוכל. 10, 11, 12, 1, אחד בצהריים, אין אוכל. איזה שני חכמולוגים אמרו, הרב הזה יעזוב אותו, איך אומרים, השתבשה עליו דעתו, מה הוא חושב, שיפול לנו אוכל מהשמיים? בואו נלך לישיבה נוכל, בלי שירגיש. התגנבו, הלכו ברגל רבע שעה לישיבה, אכלו, סברו, עכשיו הם עומדים לחזור. אומר לו השני, מה אם ואהבת לרעך כמוך? מה עם החברים שלנו מסכנים, רעבים, כבר 2 בצהריים? מהבוקר לא אכלו. אתה צודק, בוא ניקח להם סיר, לחמים וכו'. לקחו סיר, לקחו לחמים, הלכו, באו מאחורי הרב, הוא היה נותן להם בדיוק שיעור גמרא, שמו את זה מאחריו, התגנבו, התיישבו. אחרי 10 דקות אומרים, כבוד הרב, צדקת, תראה, הקדוש ברוך הוא הוריד לנו אוכל מהשמיים. אז הרב התחיל לרקוד, אמרתי לכם, השם לא יעזוב אותנו. וכולם שם צוחקים, מסכן הרב הזה. טוב, זה היה אמצע השבוע. יום שישי הרב נותן את השיעור השבועי על פרשת השבוע. הוא אומר, יש כאן 2 בישיבה שהם חושבים שאני סנילי, שוטה, אני מדמיין, אני הלכו לישיבה לאכול, דאגו לקרש שלהם. לזכותם יאמר שהם הביאו לכולם כאן אוכל, רק הם לא יודעים דבר אחד. שהקדוש ברוך הוא יש לו כלל בעולם. מלאכת צדיקים נעשית בידי אחרים, אלה שלא צדיקים. מה זאת אומרת? כולם שישבו כאן, בטחו בהשם, למדו בהתמדה ולא חשבו ללכת לאכול בישיבה. אז הקדוש ברוך הוא ראה שיש כאן 2 שלא בוטחים בו. לקח את 2 האלה והפך אותם למשרתים שלנו. הבנתם איך זה החיים? מלאכת צדיקים נעשית בידי אחרים. היה אצלנו אחד בישיבה, היום הוא דיין גדול בבית שמש, ראש ישיבה, מועל, סופר, סופר סתם, שוחט, אין דבר שהוא לא, הכל. הוא פרופשנל, כל דבר שהוא הלך, הצטיין בו. הוא האחד שעמל הכי הרבה בישיבה, הכי הרבה, בכל הדורות שהיו בישיבה. תארו לכם, מרוב שהוא היה עמל בתורה, הוא לא היה יורד בכלל לחדר אוכל. מישהו היה מעלה לו איזה צלחת עם איזה סנדוויץ' במהירות, הוא תוך כדי הלימוד גמרא היה אוכל 5 דקות ונגמר. אבל תארו לכם דבר מדהים מה שקרה, יום אחד הוא צריך לחדש את הרישיון נהיגה שלו. אז הוא צריך ללכת למשרד הרישוי, באמריקה שם. זה 25 דקות נסיעה לכל כיוון, ועוד איזה 2-3 שם אנשים יושבים בתור, עד שקוראים את המספר שלך, לפחות 4 שעות. הוא אומר לי, אתה מאמין לי
שחידשתי את הרישיון בלי ללכת למשרד הרישוי? מעולם בהיסטוריה של ארצות הברית לא היה כזה דבר. אמרתי לו, לא, איך יכול להיות? אתה צריך ללכת, הם בודקים, עושים בדיקת עיניים, בדיקת ראייה, מצלמים תמונה, אם כבר הזדקנת, השתנית, עושים תמונה חדשה, יש הליך שם, איך עושים? הוא אומר לי, תאמין לי, אני שלחתי את זה עם עוד איזה מישהו, והסכימו, עשו לי רישיון חדש. לאבך, מי שבאמת מוסר את נפשו על התורה, אז הקדוש ברוך הוא רואה שהוא באמת אוהב את התורה, אז הוא מסיר ממנו עול דרך ארץ. ככה כתוב בפרקי אבות. כל המקבל על עצמו עול תורה, מעבירים ממנו עול דרך ארץ. מה זה עול דרך ארץ? עבודה, רופאים, פגישות עם שטחנים, כל מיני דברים, חיסונים, כל מה שאדם רגיל יש לו, מכונאי, חשמלאי, נזילה, מעבירים ממנו עול דרך ארץ. אותו בחור, הייתה לו מכונית טויוטה מצ'וקמקת, נס שהיא לא מתפרקת, ישנה, בקושי זזה. שנים הוא נסע בה, שנים. נסע לברוקלין שעתיים, הלוך שעתיים חזור, נסע לפה שבתות. יום אחד הוא החליט לעשות עלייה לארץ. אז עכשיו למי הוא ימכור את התכשיט? אחד מהאברכים. מצא איזה אברך, גם בחור צדיק, גם אוהב ללמוד, אבל לא כמוהו, לא באותה ליגה. הוא אדם רגיל. אבל הוא הראשון, הוא מתמיד ברמה שאין דוגמתו. אמרתי לעצמי, מעניין כמה דקות המכונית הזאת תחזיק אצל הבחור החדש. ככה אני חושב. שמעתי שהוא קונה ממנו את האוטו. למחרת בצהריים, אני חוזר לישיבה אחרי הפסקת צהריים, אני רואה כל האוטו עשן, כל השכונה יוצא עדים, הרדיאטור התפוצץ. אני בא אליו, אני אומר לו, מה קורה? הוא אומר לי, תראה מה זה, רק אתמול קניתי את האוטו, כבר הלך, פוצץ. אמרתי לו, אתה לא מבין. האוטו הזה כבר צריך למות לפני 5 שנים. אבל זה כמו נחום משגם זו. הבית היה מזמן צריך ליפול לו על הראש. אבל נחום משגם זה הצדיק יסוד עולם, למות ביסורים. הוא שוכב שם במיטה. שבאו לפנות אותו, הוא אמר לתלמידים, קודם כל תצאו אתם מהבית ותמשכו אותי. שלא תוציאו אותי ותשארו בתוך הבית, כי הוא ידע שכל הבית עומד בדרך נס. השם עושה נס יום שלא ייפול עליו הבית. איך שהתלמידים יצאו, משכו את המיטה שלו, בום, נפל הבית. ככה הגמרא אומרת. אמרתי לו, כל המכונית הזאת מזמן הייתה צריכה כבר למות. רק הצדיק המתמיד הזה נוסע בה, לא רוצים לשלוח אותו למכונאים, להחליף כלום. הקדוש ברוך הוא נותן למכונית הזאת לנסוע בניסים. עכשיו שהוא העביר את זה אליך, אתה אדם רגיל. ואדם רגיל אין ניסים כנגד גדר הטבע. אתה יודע למה הדבר דומה? יש פועלי ניקיון, יש כאלה שסוללים כבישים, יש כאלה שעושים את הזבל, יש נהגי אוטובוס, יש כל מיני מקצועות בעולם. במקצועות אחרים שהם בזויים, אף פעם אתה לא שומע בן אדם שאומרים לו, תגיד למה אתה עובד בזבל? אם אני לא אעבוד בזבל, מי יעבוד? אתה שמעת פעם מי שעונה כזאת תשובה? לא, נכון? אחד שהוא נער כל היום בעצבים, אוטובוס, בסמטאות של ירושלים, קופצים לו לכביש, כללים אותו, רבים, פתח את הדלת, זה עבודה נוראית. ועוד פה עם הלחץ של המדינה הזאת, עם הסמטאות והכבישים הקטנים, ואחד הכנע ככה והאוטובוס תקוע, זה דברים אני רואה לפעמים פה בכבישים, לא נתפס בזה. מי מוכן לכזו עבודה? אז לא אומרים לו, תגיד, למה אתה נהג אוטובוס בשכונות גאולה שם? כל הלחץ, מיליון איש בכביש, יום שישי, אי אפשר לזוז, להתפוצץ. למה אתה נהג אוטובוס? מישהו צריך להיות. אין כזה דבר, מעניין. רק שזה מגיע לצבא, פתאום כולם נהיו צדיקים. מי יהיה אם לא אני?
אל תדאג, תמיד יהיו חוטבי עצים, תמיד יהיו חיילים ותמיד יהיו רופאים. אתה צריך לשאוף להגיע למדרגה הכי גדולה והכי טובה שיש. והקדוש ברוך הוא, הרבה שלוחים יש לו למקום. דרך אגב, תדע לך שאם כל עם ישראל היו תלמידי ישיבה, לא היה צריך צבא בכלל. הצבא היה רק משהו סמלי. אבל היום, כיוון שאנחנו מלאים בעבירות וביטול תורה. מה? לא שומע. שבט גד, מה הוא היה? מה? כל עם ישראל היה חיילים, לא רק שבט גד. תמיד היה צבא, יהושע היה לו צבא, משה היה לו צבא, דוד היה לו צבא, שלמה היה לו צבא. תמיד היה צבא. מה עשו בצבא, אתה יודע? למדו תורה. מה הראיה? שבא המלאך ליהושע בן נון, אומר לו, נשלחתי על שתי דברים. אחד, שביטלתם את קורבן התמיד היום, בזמן המלחמה ביטלו את קורבן התמיד. ושתיים, מהו שתיים? שביטלתם תורה. שאל אותו ישוע, על מאיזה מהם באת? אומר לו, על ביטול תורה. ביטלו קורבן התמיד. זה חובה, חובה כל יום, קורבן של הבוקר, קורבן. ביטלו קורבן התמיד, ועל מה המלאך בא? על ביטול תורה. וחרב שלופה בידו. ככה כתוב בספר יהושע. בא לו המלאך המוות עם חרב שלופה בידו. לימוד תורה זה מה שמחיה את הכל, את המדינה, את הצבא, את העם, את הבריאות. כתוב, והניח לכם השם מאויביכם, אם תשמעו בקולי, אני אניח לכם מאויביכם, אז לא תצטרכו כזה צבא. דרך אגב, ביני לבינכם, מה אתם אומרים? חלילה, מבלי לפגוע ולהעליב אף אחד. הצבא שלנו, מה אתם אומרים? הוא צבא טוב או צבא של נמושות? מה אתם אומרים? ראיתם את הסרטון שרץ ביומיים האחרונים? בכיתי מרוב בושה. בכיתי מרוב בושה. אוי לבושה ואוי לכלימה. אני הייתי חייל. בכיתי מהבושה שכל העולם רואה איזה חיילים פחדנים יש לנו. שני ילדים פלסטינאים, 10 חיילים עם נשק. ומגנים, ואיך הם ככה, והערבי עומד 2 מטר מהחייל בפנים, זורק לו דברים על הפנים, והם עומדים שם במשך 15 דקות וחוטפים מכות וביזיונות וכללות, ומתגרים בהם ועושים מהם צחוק, והם לא עושים שום דבר. עומדים ככה עם המגן. נורא והיום, אתם רואים את זה, אתם יודעים, כל ארצות ערב היום גואשות. מיליארד הודעות היה על זה. תראו מה קרה לצבא הישראלי, איזה פחדנים הם. ראיתם את השני הערביות האלה, איך הם הרביצו לשני החיילים הבריונים האלה, איזה ביתות וגרופים נתנו להם, והם עמדו ככה והתחננו על חייהם? זה צבא זה? כל הקרבות מאז מלחמת ששת הימים, בכולם הפסדנו. מספיק כבר לרמות את העם. כל הקרבות, 106 ימים, מלחמת יום כיפור, כמעט נגמרה פה המדינה, רק השם התערב, עשה לנו נס. מלחמת שלום הגליל, הפסדנו. כל המבצעים שהיה, בכולם הפסדנו. אף פעם לא השגנו שום מטרה מדינית ב-40 שנה האחרונות. גם שכבר הצבא הצליח במשהו, באו המדינאים המטומטמים ונתנו את הכל מתנה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מראה לך, הצבא שלנו לא שווה גרוש. גרוש הוא לא שווה. עם כל המוסד והמרגלים והדבר אחד הוא יודע טוב, זה הייטק, איך קוראים לזה? סייבר. מלחמת סייבר. בזה אנחנו הכי טובים בעולם. מה שאמת, צריך להגיד, בלחיצות על כפתורים, הצבא שלנו הוא הכי טוב בעולם, אבל שזה לא צריך להיות חיילים. כל ילד בן 17 יודע את הדברים האלה היום. ילדים יודעים מחשבים, מומחים עולמיים הם. ילדים, כל דבר הם יודעים. אתה בא לילד, תראה לי, טק, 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 הכל הוא יודע. יודע להיות האקר, יודע להיכנס לחשבון בנק, יודע להוריד שירים. אתה אומר לו, בוא, הם לא נותנים פה, חסמו, תן לי 5 דקות, טק, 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 פותח לך הכל. כל הרב חסמת האקדמיה, 10 דקות, נגדו לי. אמר שעדיף ללמוד רק תורה, אבל האקדמיה אין שום מקום. אבל הרבה עכשיו אתה אומר... לא. אני מדבר על מי שבן תורה. מי שחילוני ורוצה להיות איש מחשבים, שיש מחשבים, אז עכשיו הצבא ישתמש בו. אני צריך ללכת להיות איש מחשבים, אני מעדיף להיות בן תורה. אפשר לשלב, אבל מי שמשלב בין שני עולמות, לעולם לא יהיה תלמיד חכם.
אתה חושב שמישהו שילך חצי יום לאוניברסיטה וחצי יום לישיבה, הוא יכול לצאת הרב בן ציון אבא שאול? מה אתה אומר? חסר 7.5 מיליארד גויים בעולם? קודם כל, מי בנה את כל המדינה? אין בניין במדינה שלא נבנה על ידי הערבים. הערבים בנו לנו את כל המדינה. היום אין ערבים, יביאו סינים, יביאו תאילנדים. חסר רופאים? תגיד לי, מי רוב הרופאים בארץ? גם כן ערבים. אחיות ורופאים, אתה יודע למה? כי כל הרופאים היהודים הם באמריקה. כשאתה בא לבית חולים באמריקה, כל רופא שני זה ישראלי. למה? הוא רוצה להרוויח $1,000,000 בשנה. הוא לא רוצה להרוויח $2,000 בחודש בקופת חולים. אז כולם בקנדה לא כל כך מרוויחים שם רופאים, כי זה סוציאלי כזה. אבל באמריקה כל ביקור אצל רופא זה אלפי דולרים. כל צילום זה אלפי דולרים. רק לשאול את הרופא בטלפון שאלה, $300 הוא שולח לך חשבון. אז זה שמה שודדים את המדינה חזק חזק, הרופאים. אז הרופא אומר, אני אעבוד כאן בתל אביב, באיכילוב, ייתנו לי אולי 20,000-30,000 דולר משכורת בשנה. עם כל ההטבות, 50,000 דולר. אני באמריקה מרוויח מיליון, מה אני צריך להיות פה? ברור, אז למה כל הרופאים בורחים? אז מי תופס את מקומם? רופאים ערבים. כל רעות שאתה בא לפה, הבת שלי פעם הייתה פה בסמינר, היא הלכה לבית חולים, נבעלה, ילדה אמריקאית. הם שומעים שמסוכן פה, אינתיפאדה, ערבים. היא נכנסה לבית חולים, חטפה אלם, התקשרה בלחץ, מה, כולם פה מדברים ערבית, וכולם, כל הרופאים והאחיות בירושלים, בבית חולים, כולם היו ערבים, לא היה יהודי אחד שם. היא אומרת, מה זה פה? זה כאילו שאנחנו, אני באתי למדינת ערב. אז אל תדע, גם הערבים יודעים לרפא, וגם יש להם אחים ואחיות, ואם לא יהיה ערבים, יביאו סינים. מה הבעיה? אתה מביא סיני ב-$50 לחודש, יעשה בשבילך מה שאתה רוצה. מה שאתה רק רוצה. אני הייתי בסין, ראיתי מה. הישראלים בסין, מה עושים? סינים עושים בשבילם הכל. חסר, מאז ומעולם, תמיד השתמשנו בגויים. חוכמה בגויים תאמין. מה, חסר לגויים מהנדסים? כל הכלי נשק שלנו, מאיפה בא? מארצות הברית, כל המטוסים, טנקים. ארצות הברית נותנים לנו נשק, משלמים, נגמר הסיפור. אז מה? אז אם לא היה כיפת ברזל, הקדוש ברוך הוא היה מביא משהו אחר, חסר, מה? מאז ומעולם הקדוש ברוך הוא שמר עלינו. אלא מה? אם אתה חושב שאנחנו כוחי ועוצם ידי, אז בסדר, אז אתם תשמרו על עצמכם. דרך אגב, הכיפת ברזל היא לא אמינה בכלל. כל הזמן אתה שומע שרקטות נפלו בסדר. לא הייתה נופלת רקטה אחת, אבל כל הזמן, וגם הבלונים האלה עם האש, אמרו שיש אקדח לייזר. הראו לי איזה סרט וידאו שהאקדח לייזר הזה בשנייה מפוצץ את הבלון. אז איפה האקדח הזה? כל יום יש 20 שריפות שם. איפה הוא? בוידאו זה מאוד יפה, הדמיה וזה, וכל העולם מתפעל. תראה את הישראלים איזה לייזר המציאו. אבל במציאות כל יום יש לך 20 שריפות. אז איפה זה האקדח הזה? הוא לא יודע, אולי זה סתם דמיונות. בואו לא נסתה מהנושא, רק נסיים. יש דבר שרציתי דווקא עליו לדבר ועוד לא הספקתי, לפחות לפני שיגמר הזמן, דבר מהפרשה שקראנו בו אתמול. קודם כל, אנחנו רואים שהתורה היא שכל ולא רגש. אם עכשיו היו אומרים לך לתלות את הבן שלך, היית מסוגל? קח אותו, תלה אותו, אתה רואה אותו ככה מפרפר למוות. היית מסוגל או לא? אם אומרים לך כך אבן בגודל של מילון, תעיף לו על הראש, פוצץ לו את הגולגולת, היית מסוגל? אם היו אומרים לך, אם לא תפוצץ לילד שלך את הראש, נפוצץ לך את הראש. מה היית אומר? עדיף. נכון או לא? מה קורה אם אתה צדיק והבן שלך רשע? היית מסוגל לפוצץ לו את הראש? כנראה שגם כן לא. אפילו שהכיל אותך הרבה מרורים, עשה לך הרבה צרות בחיים ובייש אותך, שהיית צריך בעצמך להוציא אותו להורג, לא היית יכול. והנה, יש לנו דבר מאוד מוזר פה. כי יהיה לאיש בן סורר ומורה. מה זה סורר? שר מהדרך. מה שנקרא חוזר בשאלה. הוא מורה. מה זה מורה? מסרב להוראות. הכוונה מורד. איננו שומע בקול אביו ובקול אמו. ויסרו אותו
הכוונה, מזהירים אותו בהתראה ובמלכות. אפילו מכות נותנים לו להזהיר אותו. ולא ישמע עליהם, לא שומע עליהם. ותפסו בו אבי ואמו, והוציאו אותו אל זקני עירו. הביאים אותו עכשיו לבית משפט, סנהדרין, ואל שער מקומו. מה זה שער? הבתי דין תמיד היו בכניסה לעיר. למה? למה הבית דין תמיד בשין ג' ליד כל עיר ועיר שמוקפת חומה? יש שער. עומדים שומרים. איך שנכנסת לעיר? בית דין. למה? יפה מאוד. להטיל פחד על הציבור. כשאתה נוחת בסינגפור, נותנים לך מכתב, נייר. Welcome to Singapore. The land that you get a death penalty for drug trafficking. תרגום, ברוך הבא לסינגפור, המדינה שיש בה עונש מוות על מכירת סמים. דיר בלק שלא תעיז לגעת בסמים או למכור פה סמים, אנחנו נשחט אותך. זה ה-welcome לסינגפור, בגלל זה אין שם מקרה רצח אחד בשנה. לא גנבות, לא רצח, אף אחד לא יעשה מצעדי תועבה ברחובות, אף אחד לא יקשקש על הקירות, אף אחד לא יזרוק מסטיק על הרצפה. כל סינגפור תעבור עם זכוכית מגדלת, אין חתיכת נייר או סיגריה על הרצפה. אין, לא צריך פועל לניקיון. לא צריך את הקבעיות האלה שבאות, שואבות. אין את זה. הכל שם כמו בית מרקחת. למה? תתעסק איתנו, נשחט אותך. זו הדרך היחידה שאנשים מבינים, דרך אגב. שמו פה מצלמות, כולם רועדים, מצלמה לפניך. מה היה לפני? כולם הפכו פה לטייסים. שמו להם מצלמות, חזרו לשגרה. נרגעו. מסכות, שהיה 200 שקלים, אף אחד לא שם. העלו ל-500, מסות של מסכות, כן? בתי כנסת, מי שיתפס בלי, הבית כנסת יקבל כנס וכולי, ויסגרו, פתאום כולם נהיו צדיקים, באים עם מסכות. אם היו מבטלים את הכנס, והיו אומרים בתי כנסת פטורים, מישהו עשה מסכה, אחד ממאה אולי. למה שמים מסכה? כי מאמינים בזה? לא מאמין שמאמינים בזה. פחד, פחד מהשלטונות, פחד לקבל רפורט. אנחנו במקרה שלנו זה גם פחד מחילול השם. אנחנו לא רוצים לעשות חילול השם, בסדר. אבל נחזור רגע לעניין. אז לקחו והוציאו אותו אל זקני עירו ואל שער מקומו, הכוונה לבית דין, כן? זה השער, ואמרו אל זקני עירו, באים לדיינים, הם צריכים להלשין על הבן שלהם. הוא עכשיו הגיע לגיל בר מצווה, אוטוטו יש לו בר מצווה. במקום לקנות לו תפילין וללמד אותו קריאת התורה, מביאים אותו עכשיו לבית דין ומלשינים עליו שהוא פושטק. יורד מן הדרך, כל היום עושה סטייקים ושותה יין, ולא אכפת לו ממצוות. בננו זה סורר ומורה, איננו שומע בקולנו, זולל וסובה, בשר ויין. כל מה שמעניין אותו זה תענוגות העולם הזה, לא מעניין אותו תורה ומצוות. הורגמו כל אנשי רוב האבנים ומת. עכשיו אבא ואמא רואים מה התוצאה של ההלשנה שלהם. לוקחים את הילד הזה, מפוצצים לו את הראש עם אבנים. אתם מכירים זוג הורים שמסוגלים לעשות כזה דבר? יפה מאוד, הרסת את כל הדבר תורה. היית צריך לטפק, עוד דקה. תחשבו שלא שמעתם מה הוא אמר. לרגע, תדמיינו. אתם מכירים הורים שמסוגלים לעשות כזה דבר? אני לא מכיר. ולא רק זה גם, לא רק זה. הרי יש לנו כלל שהקדוש ברוך הוא לא מבקש מאדם לעשות דבר שהוא לא יכול לעשות אותו, שהוא לא מסוגל. אין, הוא בא, הקדוש ברוך הוא בא בטרוניה לבריאותיו, בדברים שהם לא יכולים לעמוד. לא מבקשים ילד בן 3 להרים מקרר לקומה עשירית אם לא יהרגו אותו. אין כזה דבר. כולם מבינים, זה תינוק, הוא לא יכול להרים כלום. הקדוש ברוך הוא נתן לך ניסיון, אין כזה דבר שאתה לא יכול לעמוד בו. אז עכשיו, האם הקדוש ברוך הוא נתן ניסיון כזה להורים כאלה, בזמן שהיה סנהדרין והיה הוצאות להורג? לא היה כזה דבר. גמרא אומרת, לא היה מעולם בן סורר ומורה, שהוציאו אותו להורג. אז למה יש את זה בתורה? ללמד מוסר, בוא תראה מה מגיע לך ילד. תלמד, זה היה צריך להיות הסוף שלך. לא, אני לא עושים לך כלום.
אבל תלמד מה צריך להיות הסוף שלך. אותו דבר מחללי שבת. מתי הוציאו מחללי שבת בסקילה? אפילו לא פעם ב-70 שנה. למען יראו ויראו, עשו איזה פעם ב-70 שנה, איזו הוצאה להורג, וזה עוד נקרא בית דין קטלנים. אז אחד שאל אותי פעם, תגיד לי, אז אם באמת כל מה שאתה אומר בדרשה שלך על שבת, זה רק בבחינה תיאורטית, בשביל מה כל כך הרבה זה כתוב בתורה, מחלל שבת מות יומת 12 פעמים, ונחרטה הנפש ההיא מהמאה, וכולי, וסקילה, והגמרה בסנהדרין מדברת, וסוקלים אותו, ואחר כך תולים אותו על העץ, אחר כך מורידים את נבלתו, וואו, איזה כל הטקס הזה, מלבישים אותו בקוטונת, לוקחים אותו להר, זורקים אותו מלמעלה, מדרדרים עליו סלע, אחר כך זורקים עליו, מה זה כל זה? הרי זה ממילא לא עשו. היום בכלל אין הוצאות להורג, כבר מאז חורבן בית המקדש, אין הוצאות להורג, אז בכלל אין על מה לדבר היום. לא מוצאים להורג, לא מחללי שבת, ולא הומואים, ולא אף אחד אחר, שחייבים מוות. אין הוצאות להורג. אז למה כל כך מדגישים את זה בתורה, כל כך הרבה פעמים, אם בקושי זה יקרה פעם ב-100 שנה? מה אתם אומרים? של מה צריך ללמוד וללמוד וללמוד על דבר שהוא נקרא באנגלית hypothetically speaking. זה רק מבחינה תיאורטית, זה לא באמת מבחינה מעשית. זה לא הרתעה. אני גם חשבתי שזה הרתעה, שהגעתי למסקנה שזה גם לא הרתעה. אתה יודע למה? אני אגיד לך למה זה לא הרתעה. בגלל שאלה שעושים את החילול שבת, הרי יודעים שלא יוציאו אותם להורג. כי פעם ב-70 שנה מוציאים אחד, שווה להם לקחת את הסיכון. אין הוצאות להורג, אז זה לא הרתעה. כמו שעכשיו הפסיקו להטריד אנשים עם המסכות, כמו שהטרידו לפני חודש. לפני חודש, מכות, מושכים אנשים על הרצפה. הבינו שכבר העם, איך אומרים, אכול מזה, הורידו פרופיל. יכולים לתת לך רפורט, אבל לא ימשכו לך למעצר וכל הדברים האלה. אז נרגעו קצת. בירושלים כבר מסתובבים, כבר לא. ירד הלחץ, מפלס. הלחץ ירד. למה? ככה זה אנשים. אם הם מבינים שהמשטרה לא מקפידה, עושים. יש מקומות מקפידים על חדורת בטיחות. כולם בלחץ. יש מקומות, אף פעם השוטר לא יעצור אותך על חגורה, אלא אם כן כבר עשית עבירה אחרת, הכניס לך גם על חגורה. אז אנשים שם לא בלחץ. שמים, לא שמים. הכל בהתאם לידע. יהודים שמחמירים, מכבדים. יודעים שמקלים, מזלזלים. זה דרך העולם. אחד שיודע שאבא שלו לא קפדן, מתעורר ב-9, עד שהוא מגיע בית כנסת 9:30, עד שחוזר הביתה 11, הלך היום. אומר לו אבא שלו, מה קרה, אתה מתפלל כזה מאוחר? מה אומר? בין הזמנים. מצא פתרון, בין הזמנים. מה, בין הזמנים צריכים להפסיק להיות יהודי כשר? מה? אין ישיבה, אז מתפללים בצהריים. דרך של היצר הרע. אתה לומד קשה כל התקופה, תתפרק. זה הצעת היצר הרע. הפוך, פה אתה נבחן. שעכשיו המשגיח לא בא מהיר אותך ב-6:30 בבוקר, דופק לך בדלת בישיבה. נו, איפה אתה? מתחילה התפילה עוד 10 דקות. למה עוד לא התלבשת? אז מה המשגיח? אתה פוחד, אז אתה קם. אבל שהמשגיח לא שם, אתה רובץ כמו פגר. למה? כי אין לך באמת עירת שמיים. אם היה לך עירת שמיים, אתה צריך משגיח שיעיר אותך, אתה כבר היית מכוון את השעון, והיית הראשון בבית מדרש. בזה האדם נמדד, בדברים שהם רק בינו לבין השם. זה מה שרבי יוחנן ברך את תלמידיו, הלוואי שיהיה עליכם מורה שמיים כמורה בני אדם. ביום שאתם תפחדו מבורא עולם, כמו שאתם פוחדים מהשוטר פה ברחוב, או מהכנס, או ממה יגידו, אז מצבך יהיה טוב. משמע שאם באמת היינו מגיעים למצב כזה שהשם והשוטר היה שניהם אותו דבר בעינינו, זה עוד נחשב התקדמות גדולה. משמע שכרגע זה הרבה יותר גרוע, שאנחנו מהשוטר פוחדים, אבל השם אנחנו מצפצפים. זה מה שמשמע פה. אני מברך אותך שתפסיק לצפצף על השם, ושהשם יהפוך בעיניך לפקח. זה מה שהוא אמר. אז כשאתה שומע את זה, אתה אומר, איזה בושה, איזה מין ברכה זאת. איזה מין ברכה זאת. ברכה גאונית. הלוואי שהיינו מגיעים לרמה הזאת.
שהיה אצלנו מוחשי, הפחד מהשם. מישהו שבטעות הדליק אור בשבת, הוא נפל והתעלף, הגאון מווילנה בטעות נגע בקליפות של פיסטוקים, לא יודע מה, קליפות, שזה מוקצה. איך שהתברר לו שזה זה, הוא התעלף. העירו אותו, ראה את זה, התעלף. העירו אותו, התעלף. העירו אותו, התעלף. כל פעם שנזכר שהוא נגע במוקצה, זה מצווה דרבנן מוקצה, איסור דרבנן. לא דור, ראית. כל פעם וואו, אז מה עשתה אשתו? לקחה את זה, התחילה לאכול. קליפות. למה היא התחילה לאכול? להראות לו שזה ראוי למאכל, זה לא מוקצה. אז הוא הפסיק להתעלף. הארי הקדוש נגע בזקן, פתאום הוא נזכר ששבת, כל השבת היד שלו הייתה בזקן, פחד להוציא אותה, אולי זה יתלוס שערה. היה להם מדרגות של יראת שמיים שאנחנו בכלל לא מבינים מה זה. זה בכלל לא בליגה שלנו. בסדר, שמחו הוא יודע מה הרמה של הדור, כמו שאמרת שם, ומה היה לפני 500 שנה. בכל מקרה, אז הקדוש ברוך הוא, אז אמרתי לאותו מחלל שבת, עצם זה שאתה חילוני, ואתה קורא בתורה 12 פעמים שזה מה שמגיע לך שיעשו לך. שיזרקו אותך מהער וידרדרו עליך סלע ויעיפו עליך אבנים. גם שאתה יודע שזה לא יקרה ולא יעשו לך את זה באופן מעשי. אבל זה שאתה יודע שבספר של בורא עולם כתוב שזה מה שמגיע לך. אפילו שעזבנו אותך עכשיו. איך אתה יכול לישון יום אחד להירדם בלילה? איך? איך אתה יכול להסתכל על הפרצוף של עצמך במראה? שבורא עולם שנותן לך חמצן אומר שזה מה שמגיע לך שיעשו לך. שבורא עולם הוא אב הרחמים. אין יותר רחמן מבורא עולם. זה ברור, כן? הוא המציא את הרחמים. זאת אומרת, קח עכשיו את האדם, את הרב הכי רחמן שאתה מכיר בעולם. רחמן... מרחם על יתושים, מרחם על חתולים, הולך מאכיל את הציפורים. משהו אומר, אתה מגיע לך שיפוצצו לך את הראש. איזה בושה. מילא היה רב קשוח, אכזר, ואומר לך שמגיע לך שיעשו, אתה לא כל כך מתפעל, למה? הוא קשוח, זה קיצוני. אבל אם הרב הכי עדין, הכי רחמן, הכי מתחשב, אומר, מגיע לו שיפוצצו אותו. זה כבר בושה הרבה יותר גדולה. ואם הקדוש ברוך הוא, שהוא שיא הרחמים, אומר שמה שזה מה שמגיע לך, זה שאתה מחלל שבת, מה זה משנה עכשיו אם קיבלת את העונש או לא? טיפש. זה כבר לא משנה, זה כבר לא רלוונטי. עצם זה שכתוב עליך בתורה שזה מה שמגיע לך, זה היה צריך להעיר אותך 70,000 פעם כבר. לעשות תשובה ולא להעיז לעולם לחלל שבת. זה הסיבה שזה כתוב בתורה, לא באמת של להרוג. וזה כתוב דרך אגב במפורש מה שאני אמרתי עכשיו. זה כתוב בספר יחזקאל. מה כתוב? חי השם, אני נשבע בשמי, כי לא אחפוץ במות המת. כי אם בשובו מדרכו הרעב, החי. אני לא מחפץ להמית את הרשעים. זה כתוב פעמיים באותו עמוד. פעם כתוב לא אחפוץ במות הרשע, ויותר למטה כתוב לא אחפוץ במות המת. מה המת כבר מת. ללמד אותך שמי שלא שומר מצוות ולא מקושר לקדוש ברוך הוא ולתורה, הוא בעיני השם כבר מת, מבחינה רוחנית. ודרך אגב זה גם פסוק מפורש. אני יש לי דרשה שלמה שמוכיחה שכל הפעמים בתורה שכתוב חיים, דובר על חיי הנשמה, לא חיי הגוף. כי הגוף הוא תמיד מת. מהרגע הראשון שהוא נוצר הוא מת, הוא גוש בשר. גוש בשר אין לו חיים. הדבר היחיד שחי זה הנשמה. אז אם בורא עולם קורא לנשמה מתה, שכתוב אם תשמעו בקולי ואם תשמרו את מצוותיי, למען תחיו. כדי שתוכלו לחיות. זאת אומרת, מה אני עכשיו? מת. אם הקדוש ברוך הוא אומר לי, אם תשמע בקולי ותשמור את המצוות שלי, אז תחיה. אז מה אני עכשיו? מת. פסוק מפורש. אז יש לך אנשים נוסעים פה במרצדסים ושולטים בכל מיני חברות גדולות ויש להם משרתים ומה לא. ובעיני בורא עולם הם נחשבים מתים לגמרי. חד וחלק. כדי להראות לך להעיר את שלוש נגד שורה,
זה פשיטה, זה פשוט, כי ככה כתוב שכל ארבע מיטות בדין שבטלו, הקדוש ברוך הוא יש לו עדיין את הסמכות להוציא את האנשים להורג, אם זה לא בעולם הזה, אז יהיה בעולם הבא, פשוט. אי אפשר להימלט מהעונש, זה כולם מבינים, זה א' ב' של יהדות. אחד משלושה עשר עיקרים של היהדות הוא שהקדוש ברוך הוא משלם שכר לצדיקים ומעניש לרשעים. והרי לא יעלה על הדעת שאדם למשל, כמו היטלר ימח שמו, שעשה כל כך רע בעולם, ומיליונים של מיליונים מתו, ונחרב העולם כמעט לגמרי, שכל העונש שלו יהיה סבל של 10 שניות. בום, ומת. לפי אלה שמאמינים שבאמת הוא התאבד. יש כאלה אומרים, הוא הצליח לברוח, וחי בארגנטינה, ומת 30 שנה אחרי. אני לא יודע, אתם יודעים, קונספירציות יש בלי סוף ביוטיוב. היום זה כבר עידן הקונספירציות, אפילו רבנים כבר נופלים בשטויות האלה. פתאום מתחילים לדבר איתך על 5G, על כל האלומינטי וסדר עולמי. איך אתה מבלבל לנו את המוח עכשיו, השטויות האלה. תמקד בתורה ותלמד אנשים לחזור בתשובה ושהתורה היא מן השמיים. מה עכשיו אתה נכנסת לנו לקונספירציות יוטיוב? עוד מעט יעשו שיעור בישיבה. היום נלמד על 5G. מה זה שייך בבתי כנסת השטויות האלה? לא מספיק יש שוטים באינטרנט שכל יום ממציאים דברים חדשים? אתה רוצה לשאבד את החיים שלך? חיסונים, ביל גייטס, רוצה להרוג את העולם? מסכן הביל גייטס הזה, הפכו אותו ליותר גרוע מהיטלר. זה עוד אחד שתרם 17 מיליארד דולר לצדקה, לאפריקה, לכל מיני. החליטו שהוא היטלר, מישהו יוציא סיפור, קפצו על זה מיליונים. זה שצריך לדלל את אוכלוסיית העולם, גם אני אומר. אז מה זה אומר, שאני היטלר? מה אומר, שאני אהרוג מישהו בידיים? אתה יודע למה צריך לדלל את אוכלוסיית העולם? כמה שיש פחות רשעים בעולם, יותר טוב לעולם. כתוב, רשעים ישנים, טוב להם וטוב לעולם. צדיקים ישנים, רע להם ורע לעולם. בעולם הזה יש לך 7.5 מיליארד איש. 2 מיליארד נוצרים, כולם עובדי אלילים, עובדי עבודה זרה, מזיקים לעולם כל רגע. יש לך 600 מיליון בודהיסטים, מזיקים לעולם. יש לך מאות מיליוני הינדואיסטים, מזיקים לעולם. יש לך 1.8 מיליארד מוסלמים, חלק מהם מזיקים לעולם, בגלל שהם רוצחים או בעד לרצוח, לא כולם אמנם, אלה שלא רוצחים, הם לא מזיקים לעולם. אתה מבין? אז כבר יש לך 4-5 מיליארד איש שמזיקים לעולם. אז העולם היה נפלא אם הקדוש ברוך הוא היה קצת מסנן את הרשעים מן העולם. ואם הקדוש ברוך הוא היה לוקח את כל הערב רב, תומכי החמאס, תומכי התועבה, מעיף אותם מן העולם הזה, מצבנו היה הרבה יותר טוב, נכון? נו, אז מה? אז הוא צודק, ביל גייטס. אז הוא ש... נו. ביל גייטס הוא גוי צדיק. ביל גייטס הוא גוי צדיק. אתה ראית את הדרשה שהוא נתן על היהודי שהוא הציע לו לעבוד בשבת? יש איזה יהודי שהוא דתי, שביל גייטס הזמין אותו לתת דרשה באספה של מייקרוסופט, עולמית. והוא אמר לו שהוא בשבת לא יכול, אני לא זוכר את כל הפרטים של הסיפור, וביל גייטס נתן על זה, מה זה דרשה יפה? כאילו לשבח את היהודים וכו'. עזוב! קונספירציות יש בלי סוף, יש לך מעל מיליון קונספירציות ביוטיוב, מעל מיליון. אם אתה תתחיל עם זה, לא יהיה לך דקה לתורה. זה דרך אגב, עצת היצר הרע. היצר הרע מעוניין שידברו על השטויות האלה. מעוניין. קודם כל זה לא מועיל כלום, בגלל שגם אם זה היה אמת, מה לנו ולזה? אנחנו צריכים עכשיו להיות צדיקים, החיים ומוות ביד השם, זהו. זה לא בידי, זה לא שעכשיו אני יכול ללכת לשנות את כל העולם ולהחליט מי מזיז ומי לא, אם יש כזה ארגון ואם הם שולטים בממשלות. מה לנו ולזה? אנחנו האזרח הפשוט, תפקידנו לעשות את מה שצריך, לחיות על פי תורה ומצוות, להתפלל, לעשות, ללמוד תורה, וזהו. מה אנחנו עוד יכולים לעשות? מה עכשיו אני... כתוב בתורה, וביערת הרע מקרבך. למה לא כתוב וביערת הרע מהעולם? למה רק מקרבך?
למה והיה מחנך קדוש? למה שלא יהיה קדוש גם בלס וגאס? למה שלא יהיה קדוש בסין? למה כתוב ירת הרם יקיר? טפל בבעיות שלך. יש פה ילדים מסוממים, יש כאן כל ילד מקושקש בקעקועים, יש כאן משברים משפחתיים, כולם רוצים להתגרש, יש כאן מכה של רווקים ורווקות, יש כאן עוני, יש כאן כופרים, חצי מדינה, שונאי השם, שונאי תורה, שונאי חרדים, יש כאן 1001 בעיות חמורות. זה מעניין אותי עכשיו, אלומינטי וכל השטויות שלהם. בואו נפתור את הבעיה שיש לנו פה, יש לנו מצעדי תועבה של מתועבים שמחטיאים את כל הארץ, מטמאים אותה ומביאים עלינו אסונות ומחלות וצרות יום ולילה. ואין פוצה פה, אין פוצה פה. אף אחד לא מדבר בכלל. הם עולים לירושלים, מטמאים את העיר, נכנסים ברחבת בית המקדש, כל הרפורמים הארורים האלה שמתחתנים עם כלבים ביוטיוב. תסתכל ביוטיוב איך הם מתחתנים עם כלבים. פתאום מעניין אותם עכשיו ספר תורה בכותל. אלה שמתחתנים עם כלבים, אלה שנוסעים בר מצווה לכלב, אלה שכולם כמעט גויים דרך אגב, כמעט ואחד מהם לא יהודי לפי ההלכה, סתם גויים מזרע עמלק. אלה באים לכאן להילחם על הכותל. וראש ממשלה וכל מיני ליצנים שיושבים פה צריכים לפתוח את הדלת לרפורמים. מה זה רפורמים? זה משמידי העולם האלה, מי אלה? כל מה שקשור אנחנו שונאים אוהבים. לא, שים לב, תראה, זה תמיד הולך ביחד, שמאלנים, הומואים, אוהבי חמאס, או... שים לב, כל הרע ביחד בבן אדם אחד. למה לא יהיה אחד שהוא כזה מצד אחד, מצד שני יהיה ימני? אין, זה תמיד הולך ביחד. תסתכל, תראו אותם, אלפים, כולם, ליברמן, לפיד, כל הזוהמה של העולם מצביעים להם. הם בעד תועבה, הם בעד ערבים מחבלים, הם בעד... לא יניב שום בהם ערבים. שיהיו ערבים ושיחיו ושיהיה להם הכל, כל עוד הם לא רוצחים. חיים, חייבת אין לחיות, אין שום בעיה, אנחנו לא גזענים. אסור לסנוע אף אדם בעולם, לא יהודי ולא גוי. רבי חיים ויטל אומר, ואהבת לרעך כמוך כולל את הגויים. על איזה גויים? גויים צדיקים, לא גויים שמתאהבים את העולם, הופכים אותו לתועבה, גויים שהם אנטישמים שרוצים לרצוח אותנו. זה כבר סיפור אחר. נכון. אי אפשר לעקור אותו. ברגע שהוא נכנס לראש, הוא שם על הנצח. רק מה? הרב בן ציון אבא שאול אומר, אי אפשר לעקור את היצרים. רק אפשר לדכא אותם לרמה נמוכה. זאת אומרת, אתה לא יכול לעקור מעצמך את היצרים הטבעיים שלך. כל מה שנולדת עם זה נשאר בך עד יום מותך. וגם מה שהתקלקלת בראיות אסורות נשאר בך לנצח. אני עכשיו יכול להפנט אותך ולהגיד לך איזה דברים אסורים ראית בגלגול שעבר שלך. גם אם נפטרת צדיק, גם אם עשית תשובה ונפטרת תלמיד חכם בגלגול שעבר. כל דבר תועבה שראית מוקלט בנשמה לנצח נצחים. ומה הראיה? עושים היפנוזה לאנשים, מגלגלים אותה, זה נקרא רגרסיה, והם מספרים דברים שהם ראו בחיים הקודמים. אתה רואה, הם מתארים לך איפה הם היו ומה הם ראו. הכל מוקלט. אי אפשר למחוק את זה. הארי הקדוש אומר, כשאתה מגיע לשמיים בתור בעל תשובה, עדיין רואים את כל העבירות שעשית, וזה בושה נוראית. מצד אחד זה כבוד כי אתה בעל תשובה, והפסקת עם השטויות. מצד שני אתה מת מבושה שכולם בעולם של אמת רואים מה היית. היית עושה עבירות, גויות, גזל, לא יודע, כל מיני דברים שזה בושה נוראית בעולם האמת. אז מה הוא מציע? איך נעקור את זה, את הבושה הזאת? הוא אומר שאתה בוכה, שאתה עושה תשובה, אשמנו, בגדנו, יורד לך דמעות, ובמיוחד יום כיפור. קח את הדמעות האלה ותמרח אותם על המצח. ככה, בזמן שאתה בוכה, נגיד בתפילת נעילה ביום כיפור, אתה תופס את הדמעות, מורח אותם על המצח, וזה מוחק את הרקורד של העבירות שעשית לפני שחזרת בתשובה. אף על פי שאתה לא נהנש על העבירות האלה, מכל מקום רואים את זה בשמיים.
אתה רוצה שלא יראו? תיקח את הדמעות של התשובה ותמרח אותם על המצח. אז אחד כמו הרב עדס, א', אין לו עבירות, וגם אם היה לו עבירות, הוא בוכה כל יום, אין לו בעיה. יש לו מספיק חומר מוחק. אבל אנחנו מלאים בעבירות, ובקושי דימה יורדת לנו פעם בחודש, מצבנו לא טוב, צריכים להתחיל לפקוט. לב נשבר ונתקה, אלוקים לא תבזה. והדבר האחרון להיום, עוד שתי דקות וסיימנו, בלי נדר, שימו לב מה כתוב. כתוב, לא תראה את שור אחיך או את סיו, עשה שלו, נידחים. הלכו לאיבוד. והתעלמת מהם, אסור לך להתעלם. לא תעמוד על דם רכה, חבר שלך הולך להפסיד פה איזה 300 דולר, עשה שלו, תכף יגנבו אותו. לך תחפש אותו ותביא, תחזיר לו את זה. ארנק שלו נפל, תשיב את העבדה, כן? השב תשיבם לאחיך. משמע לאחיך דווקא. אין לך חיוב לחפש עכשיו גויים ולהחזיר להם עבדה, אם הם איבדו. אחיך אתה חייב. אבל אחיך זה רק מי ששומר מצוות. מי שמחלל שבת, אין לך שום חיוב לא להשיב לו עבדה ולא להחזיר לו את השה שלו. שום דבר, הוא לא נקרא אחיך, הוא יצא מכלל אחיך. שנאמר ונכרתה הנפש ההיא מהמאה. הוא לא שייך לעם ישראל. מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. אין שום חיוב לאהוב אף מחלל שבת, אלא אם כן הוא תינוק שנשבע, שגדל בסיביר או בקיבוץ, באמת הוא לא יודע כלום מהחיים שלו, אז אסור לסנוע אותו. אבל כל אלה שיודעים ששבת זה יום קדוש ומחללים, אסור לאהוב אותם, זה נגד ההלכה. תסתכל באורחות צדיקים, שנאמר, אחיך למצוות, יש לי דרשה שלמה, 3 שעות על זה, עם כל המקורות. רק מישהו אחיך רעך למצוות מותר לאהוב אותו. אסור לאהוב אנשים שמורדים בהשם. מי שאוהב אנשים שכפויי טובה ומורדים בקדוש ברוך הוא, סימן שהוא בעצמו שונא את הקדוש ברוך הוא. כי מי שיורק על אבא שלך, אתה לא יכול לרוץ לחבק אותו ולתת לו מחמאות, נכון? רגע, לא סיימתי. אז אסור. ומה שכתוב שצריכים לדון כל אדם לכף זכות, זה בדברים שיש לו חזקת כשר בלבד. אם הוא ידוע שהוא שומר שבת קבוע, ועכשיו רואים אותו באוטו בשבת, חייבים לדון אותו לכף זכות שאולי יש מקרה חירום. אבל אם יודעים שזה מישהו בשכונה שמחלל שבת כבר 30 שנה כל שבת, מה פתאום לדון אותו לכף זכות? מה, התורה אמרה להיות מטומטם? התורה מלמדת אותנו להיות שוטים? מה פתאום? אלא אתה צריך להגיד, זה רשע נוסע בשבת. יש פה הרבה סילופים, יש כל מיני דרשנים, מבלבלים כל מיני דברים, מלמדים דברים לא נכונים. צריך להיות זהירים למי מקשיבים. מי שיודע תורה באמת, יגיד לך חד משמעית, אין גזרה לא לדבר לשון הרע עליהם, מותר לדבר עליהם לשון הרע, אין חיוב להשיב להם עבדה, הם לא מצטרפים למניין, אפילו בבית קברות יהודי אסור לקבור אותם. לא רק זה, יש בהלכה גם, אני ממש מתבייש להגיד את זה, אבל זה כתוב, שהם נפטרים מן העולם, צריך ללבוש לבנים ולעשות מסיבה. אסור לשבת עליהם שבעה, ככה כתוב, בהלכה. אני לא כתבתי שולחן ארוך, תסתכלו בשולחן ארוך אם אני צודק או לא. אם לא תקבלו מני $1,000 כל אחד. צריך לעשות מסיבה. יש איזה רב גדול פה בירושלים, אחד מצדיקי הדור, אח שלו ירד מהדרך, נהיה חילוני בצעירותו, ונהיה כתב טלוויזיה מפורסם. ביום שאחיו נהיה חילוני, הוא קרא וישב עליו שבעה. ביום שאחיו מת, הוא עשה מסיבה. כמו שכתוב בשולחן ערוך. זה ההלכה. איי, עכשיו יבואו ויגידו לך, לא, מה פתאום? נכון, יש כאלה שהם לא יודעים כלום מהחיים שלהם. הם לא עושים את זה מרוע. אבל רש"י אומר שכל מי שיודע שיש בורא לעולם, וכל מי שיודע שיש כזה דבר תורה, וכל מי שיודע שיש כזה דבר שבת, שזה יום מיוחד, הוא לעולם לא יכול להיות תינוק שנשבע. לעולם. למה? כי הוא יודע יש השם, הוא מבין, הוא רואה שיש תורה ויש דתיים, והוא יודע ששבת זה יום מיוחד ויש יהודים בעולם ששומרים שבת, היה עליו חיוב לבוא ולברר.
ומה הראיה? מיליון בעלי תשובה גדלו כאן במדינה של כופרים, לימדו אותם דברי כפירה בבתי ספר החילונים ושנאה לדת, והתעלו מעל לזה וחזרו בתשובה. איך אנחנו חזרנו בתשובה? לימדו אותנו רק כפירה, רק שטויות. יום אחד שמענו משהו, השתננו. והיום אנחנו אחרים. אז מה, למה אחרים לא יכולים להשתנות? למה אני לא תינוק שנשבע והוא כן יהיה? שנינו גדלנו אותו דבר ושנינו ראינו את אותה אמת. אלא שהוא לא מעוניין להשתנות. עכשיו לסנגר עליו ולהגיד שהוא לא אשם, טוב, זה, תשאיר את זה כבר הקדוש ברוך הוא. אני רק רוצה לסיים, אני נותן לכם פה ראייה חזקה מאוד כמה זה חשוב זיכוי הרבים. תשמעו טוב. אומר, לא תראה את שור אחיך עושה יוני דחים והתעלמת מהם, השב תשיבם לאחיך. שומעים? ואם לא קרוב אחיך אליך, אתה לא יודע איפה הוא עכשיו, מי יודע איפה הוא בסוף העולם? איפה שאני אשא חודש לחפש אותו? ולא ידעתו, אתה לא מכיר של מי זה. זה לא שעכשיו זה חמור שאתה יודע שהוא שייך לשכן שלך. אתה לא יודע של מי זה. אתה יודע שזה שייך ליהודי, אבל אתה לא יודע למי. או ראית זוג תפילין ולא כתוב על זה שם. שאתה יודע שזה של יהודי, רק אתה לא יודע של מי. מה אתה עושה? ואספתו אל תוך ביתך והיה עמך עד ראש אחיך אותו. אתה שם פתקים, סימנים, נמצא כך וכך, מי שיבוא ייתן סימנים, נחזיר לו, טוב? וכן תעשה לחמורו ולסמלתו ואוקיי, ולכל עבדת אחיך אשר תובד ממנו. לא תוכל להתעלם. תזכרו את המשפט הזה. לא תוכל להתעלם. דוגמה שנייה, מיד לאחר מכן. לא תראה את חמור אחיך או שורו נופלים בדרך. עכשיו זה כבר צער בעלי חיים. השור או החמור התמוטטו מהמשקל ששמו להם על הגב. נפלו להם הרגליים והמסע נפל, או שהוא עדיין קשור אליהם והם לא יכולים להזדקף. ואתה הולך ורואה את זה, אומר ככה, אסור לך להתעלם מהם, הקם תקים עמו את הבהמה, חייב לעזור להרים, כמו שאחד תקוע עם האוטו, תעזור לדחוף. אל תלך ליד ותיתן לו להיות תקוע בכביש עכשיו, כן? אז מה עכשיו השתי דוגמאות האלה? אומרים חז"ל דבר מדהים, תשמעו טוב. אומרים חז"ל, אם שור או חמור בזוי, מה זה חמור? כמה שווה חמור? כבר $1,000? ביג דיל, חמור. חמור של אחיך קרה, חמור של אחיך צריך עכשיו עזרה, אין לך רשות להתעלם. אם אחיך קרס, אחיך עכשיו זרוק על הרצפה. קל וחומר, נכון? אם על החמור אתה חייב לרוץ לעזור, על אח שלך עצמו קל וחומר, נכון? ואם האח שלך, הגוף שלו קרס, ואתה חייב לעזור לגוף, אם הנשמה שלו עבודה, מיליארד פעמים קל וחומר. נכון? גדול המחטיאו יותר מן ההורגו. יותר גרוע להחטיא בן אדם לעשות עבירות מאשר לרצוח אותו בגוף. אז להציל את נשמתו הרבה יותר חשוב מלהציל את גופו, כן? באותה מידה. אומרים לך חז"ל, אם החמור של אחיך קרה או שהוא הלך לאיבוד, אתה חייב לעשות שמיניות באוויר כדי להחזיר אותו למצב הקודם. אז מה עם אחיך, אבוד, נהיה חילוני, מצביע יאיר לפיד? אתה חייב לעשות שמיניות בעולם, להחזיר אותו בתשובה. הנה ספר, הנה USB, הנה דיסקונקי, הנה, יש סמינר, בוא איתנו. מה שאתה רק יכול, אסור לך להרפות ממנו. בן דוד שלך, שכן שלך, בוס שלך, פועל שלך, וזה הבעיה שלנו היום. אנשים אדישים. יש לו בן דוד, הוא לא כל כך בן אדם רע. קצת, רבע שעה, נותן לו איזה ספר, הנה, הבאת לך ספר עם הקדשה, הוא מתחיל להתעניין, קורא, משתנה. אין חוכמות, התורה משנה אנשים. רק מה, היום יש בורות נוראי. ומה המצווה הבאה בתורה? כי יקרא לך כאן ציפור. שלח תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך. מה זה עכשיו שמתקשר לשני המצוות הקודמות? אתם יודעים, זה סמיכות בתורה, יש קשר. זה מאוד דומה. למה הקדוש ברוך הוא עשה כזו מצווה מוזרה, שאתה רואה ציפור, אתה מגרש אותה מהקן, לוקח את הגוזלים, האמא חוזרת משתגעת. ראיתם פעם? אני ראיתי בעיניים.
היא משתגעת, ככה מפרפרת מעל הקן, היא לא מבינה איפה נעלמו הגוזלים. זה צער נוראי. כשהרב עובדיה עשה את המצווה הזאת, הוא היה בוכה. בוכה ומתנצל בפני הציפור. מה אעשה שכך גזר הקדוש ברוך הוא? זה נגד רצוני, אבל מה אני יכול לעשות? אני מבטל את הלב ועושה מה שהתורה ציפתה. למה הקדוש ברוך הוא עשה כזו מצווה אכזרית בתורה? הרי הקדוש ברוך הוא צער בעלי חיים, רחמן, אסור להתעלם משור שנפל, נכון? כל הזמן להאכיל את החיות לפני שאתה מאכיל את עצמך. מה קרה פתאום כזו סתירה? אז מה אומרים? הציפור עולה לשמיים, היא בוכה לקדוש ברוך הוא ומביאה רחמים על העולם. אז למה הקדוש ברוך הוא עשה כזה דבר בעולם? שצריכים לצייר את הציפור שתעורר רחמים על העולם. הוא לא יכל למצוא דרך קצת פחות אכזרית לעורר רחמים על העולם? אז השאלה, הקושיה נשארה בעיניה. אז אני אגיד לך תירוץ יותר טוב מזה, תשמע. אני יודע, אני מכיר את זה. אני רק אומר לך, אני אגיד לך תירוץ עוד יותר טוב מזה. והוא משכנע מאוד, תשמע טוב. כשאדם עכשיו מגרש את הציפור ולוקח את הגוזלים ושם אותם באיזשהו מקום, הלב שלו נשבר? נשבר לחלוטין. ממש מרגיש לא טוב עם המצווה הזאת. אין פה חוכמה, אלא אם כן יש לו לב של אבן. אבל אם זה בן אדם עם לב, ממש כמו שהרב עובדיה בוכה. הלב שלו נשבר שהוא צריך להפריד בין אמא לילדים שלה. לעתיד לבוא, הבן אדם הזה יגיע לשמיים, יראו לו את כל החיים שלו, ויראו לו את היום שהוא הלך ביער, וראה ציפור, וראה כן, וגירש את האמא, ולקח את הגוזלים, ושם אותם באיזושהי פינה, ויומיים הוא לא ישן בלילה מרוב צער. משה, בוא תאכל, אין לי תאבון. מה קרה? עשיתי היום מצוות שילוח הכן, מה זה כואב לי על הגוזלים ועל האמא? כואב לו הלב. טבעי לחלוטין. יגיד לו הקדוש ברוך הוא, תשמעו, בזה נסיים, יגיד לו הקדוש ברוך הוא, 2000 שנה הבנים שלי עבודים, נהיו יותר גרוע מגויים, שונאים את התורה שלי, נלחמים בישיבות, עושים את כל הדברים הכי נוראים שרק אפשר לדמיין, ואתה פעם אחת לא בכית ככה שאני איבדתי את הילדים שלי. על ציפור בזויה נשבר לך הלב שאיבדה ילד אחד, גוזל או שניים. ואני ש80% מהעם שלי איבדתי אותם ונהיו גויים ומתחתנים עם גויים ומתנהגים כמו בעלי חיים ומורדים בתורה ונלחמים בה ורוצים לשרוף אותה ועושים תוכניות מטופשות בטלוויזיה ועושים צחוק ממשה רבנו ומהילדים שלי. לא ראיתי פעם אחת שהלב שלך ככה נשבר בה כמו היום שאתה גירשת את הגוזל, את היונה מהגוזלים. ואז אכלנו אותה בגדול. הקדוש ברוך הוא ישתמש בזה נגדנו ליום הדין. לכן איך מתקנים את זה? אתה צריך להרגיש את צער השכינה על כל יהודי אבוד. כשאתה רואה איך הוא נהיה, איך הוא נראה, עם כל הקשקושים המטופשים האלה על הגוף שלו, וכל הבגדים הקרועים שהוא לובש. ממתי בן של הקדוש ברוך הוא לבש בגדים עם חורים וקראים? ממתי? אם אני שהייתי ילד, מי שהיה לובש בגד קרוע, כולם היו רצים אליו, אתה צריך עזרה? היום משלמים פי 5 על הג'ינס, בגלל שאיזה טמבל קרא אותו עם איזה סכין גילוח. עולם של טיפשות ממדרגה ראשונה שלא היה כדוגמתו. הפסקת פרסומות. מה נעשה? זהו, ככה חינכו את הילדים, ככה הם גדלו. היום מי שהולך עם ג'ינס לא קרוע, הוא לא נורמלי. מה? אתה כזה פרימיטיבי? אני, יש לי חליפות. אני כבר מעל 20 ומשהו שנה לובש חליפה כל יום. אני לא לובש ג'ינסים, לא לובש כלום. אז לפני 20 שנה, שהיית קונה חליפה, המכנס היה רחב. היום נהיה אופנה כמו כל ההומואים האלה. הכל צמוד כמו מגנט לגוף. אתה רואה את הנוער, המכנסיים בתחתית צמוד להם לרגת כמו טייץ. אתה אומר לעצמך, זה מגעיל את הנשמה. מה זה עכשיו הבגדים הצמודים האלה? אז כשאתה בא לחנות לקנות חליפה,
המוכר צוחק עליי. אתה פרימיטיבי, כבוד הרב, עזוב, זה לא באופנה, תיקח גזרה צרה. כוח רוצה להפוך אותי לאחד מהמתואבים האלה במצעדים. בכוח. למה? הוא לא יודע שום דרך אחרת, לזה הוא גדל. אדם הוא תוצר של הסביבה. באיזה סביבה שתגדל אותו, זה מה שיצא ממנו. בעזרת השם סיימנו, השיעור הזה היה גם לעילוי נשמת אורלי בת אסתר, ולעילוי נשמת קריב בן נז, מה זה מכתב? מכתייב? זה השם משפחה, מכתייב? פתק קטן, ו? וגם כל מי שאתם ביקשתם שהשיעור יהיה לעילוי נשמתו, נתת לי, כן, סליחה, שמתי אותו בכיס שנייה, זה הפתק הראשון שנכנס, הנה הוא, בעזרת השם, ונעשה תפילת ערבית עכשיו, בואו נראה מה כתבת פה, להצלת כל עם ישראל, בריאות, זיווגים טובים, מהירים, שלום בית, נחת מיוצא חלציהם, פרנסה, זרע של קיימה, חזרה בתשובה לכל עם ישראל, אחדות, קבלת משיח צדקנו, רפואה שלמה, והשם מבטל מעלינו במהרה את המגפה. עכשיו בתפילת ערבית אומרים, להציל אותנו מדבר, חרב, חולי, צרה, מה האחרון ברשימה? מגפה, צריכים לכוון, שהשם יסיר את המגפה. הבנתם? ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, רבי חנניה בן הקשיא אומר רצה, הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו.